שלום, פורים שמח. היום יום חג לעם ישראל, חרף האתגרים הגדולים שאנחנו עוברים, ואני גם מקליט את השיחה הזאת. הנושא של השיחה, פורים בראייה, פיזיקה אלוקית, אחדות, ניסים וגאולה. ואנחנו כבר בפתח הדברים. כמובן אני אקדיש את השיחה הזאת לרפואה שלמה לכל החולים והפצועים, שחרור של כל השבויים בריאים ושלמים תקף ומיד, ניצחון מלא לעם ישראל. זה זמן של גאולה, זמן של ניסים. אז אני היום רוצה להקליט שיחה שהיא שיחה חשובה, שמאירה קצת את מה שיש לפיזיקה האלוקית לומר, שזה בעצם המשך של מה שהחסידות, או ביטוי אפשר להגיד גם מדעי, של מה שהחסידות ופנימיות התורה מלמדת אותנו כבר אלפי שנים. אני דוקטור יונתן בן טוביש. הפיזיקה האלוקית זה היום תיאוריה שמחוללת מהפכה במדע. התפרסמו למעלה מ-120 מאמרים מדעיים על הפיזיקה האלוקית. היא פותרת את הבעיה הגדולה שאיינשטיין, שנחשב לאחד משני הגאונים הגדולים שהיו במדע, עבד עליה. זה האיחוד של תורת היחסות. תורת היחסות מדברת על היקום הגדול, גלקסיות וכולי, כוכבים, ותורת הקוונטים זה החלקיקים התת-אטומיים. ואיינשטיין כבר מלפני 100 שנה התחיל לעבוד על, הוא גילה את תורת היחסות בעצמו, נחשב להישג האינטלקטואלי השכלי הכי גדול שאדם אחד הגשים. ויחד עם זה הוא ראה שיש סתירה בין תורת היחסות שהוא גילה לבדו לבין תורת הקוונטים, שזה הוא התחיל את זה ואחרי זה הצטרפו עוד אנשים אחרים, לא כל כך אהב את התוצאה הסופית ויש ביניהם סתירה, וזה משבר מאוד גדול שיש במדע. היום מה שאני אדבר על הפיזיקה האלוקית, פורים בראייה פיזיקה אלוקית, אחדות, ניסים וגאולה, בעצם מראה לנו כיצד הפיזיקה האלוקית הזאת מאוד עוזרת לאנושות, לעם ישראל בפרט, וגם בפרט בזמן המאתגר הזה. אז אני אתחיל בזה שאני רק אסרטט בקווים כלליים את המהפכה הגדולה הזאת שקורית היום במדע. ודיברתי כבר הרבה, יש הרבה מאוד סרטונים והרבה מאוד הרצאות שלי במקומות שונים ומאמרים ורעיונות על הפיזיקה האלוקית. היו רעיונות גם בהידברות ועיתון המשפחה ובכתבות בידיעות אחרונות ובחוץ לארץ, אבל בכל אופן הפיזיקה האלוקית, בעצם הסברתי שהמדע עובר מהפכות, ומהפכות זאת אומרת שזה לא מצב סטטי קבוע, אלא המדע עובר מהפכות. הוא נתתי את המשל של אדם שנולד בחדר, ותינוק שנולד בחדר ודואגים לכל הצרכים שלו, וכל מה שהוא מכיר זה החדר, זה איפה שהוא נולד וגדל. רק אחרי איזה זמן הוא קצת גדל, כל הצרכים שלו מסופקים בחדר הזה, ופתאום הוא שומע נקישות על הקיר, או חס ושלום יש איזה מוט שנכנס וחודר דרך הקיר. אז הוא קצת נבהל בהתחלה, אבל הוא אומר, רגע, מה זה? יש משהו מחוץ לעולם שלי, כאילו העולם שאני מכיר זה רק החדר. ואז בסופו של דבר כשהוא עוזר אומץ, אז הוא בעצם נניח פותח, גוזר חלון, או פותח דלת בקיר, ורואה מאיפה הרעשים האלה הגיעו. בעצם רואה שהחדר שלו זה אולי חדר שינה בתוך בית. ודרך אגב בהמשך גם אחרי הבית, כשהוא גילה את כל הבית, אחרי זה הוא צריך לפתוח, יש עוד רעשים, ואז הוא פותח את הדלת
של הבית ורואה שיש שכונה ועיר וכו'. זה משל שאני אוהב להשתמש בו כדי להסביר את העניין הזה של מה שמדברים במדע. היה פילוסוף ידוע של המדע, תומאס קון, שהסביר שהמדע זה לא אמת מוחלטת, זה לא כמו תורת אמת שעם ישראל קיבל בהר סיני. נדבר היום גם כן על הגילויים היום המדעיים שיש בפיזיקה האלוקית, שמצביעים על אותה אמת נצחית של התורה הנצחית, תורת משה. אבל בכל אופן, אז הפיזיקה האלוקית ובכלל מהפכות במדע, מדע הוא לא אמת מוחלטת. הוא משהו שמגלים בני אדם עם המגבלות שיש לנו, בחושים שלנו, בשכל, ביכולת המדידה, אפילו עם דרך אגב כלים יותר מתוחכמים, אפילו עם מחשבים וטלסקופים, אנחנו עדיין מוגבלים, כי זה הכל משהו שהוא מדיד והוא עניין של פירוש והבנה. אז השכל האנושי הוא מוגבל, אמצעי המדידה מוגבלים, המחשבים גם מוגבלים, זאת אומרת אז הידע שלנו הולך וגדל. ותומאס קון, בניגוד אגב לתורת אמת, תורה נצחית שניתנה ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אין סוף, שם התורה, האמת של התורה והחוכמה של התורה, החוכמה האלוקית היא נצחית והיא אינסופית. אבל בכל אופן, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שתומאס קון בעצם בא והראה לנו, פילוסוף של המדע, 1962 במאה הקודמת, עשה ניתוח מדהים, מבריק ומדהים, שבא והראה לנו שבעצם המדע הוא מוגבל, והמדע עובר מהפכות. זאת אומרת שאם היה מצב שנניח, המשל הוא שהאדם נולד בחדר ואחרי זה גדל לבית, זה בעצם מהפכות במדע, אומר לנו תומאס קון. הוא לא השתמש במשל הזה, אני משתמש במשל הזה, אבל זה בא לצייר ולהמחיש לנו את הדבר הזה. אז תומאס קון בא ואומר לנו, אוקיי, נניח סתם לשם דוגמה, ניוטון, כשהוא גילה את המכניקה הקלאסית, אז היה תפיסה מסוימת, זה כמו חדר, והתפיסה המסוימת הזאת הגיעה לקיצה, הגיעה לבעיות, הגיעה לסתירות, לפני תחילת או בתחילת המאה הקודמת. זה כבר הגיע לבעיות, זה עוד לפני כן, אבל בוא נגיד ב-1905 איינשטיין תורת היחסות הפרטית, ואחרי זה 1915 תורת היחסות הכללית. איינשטיין בא ויישב את הסתירות האלה, שבעצם הפרדיגמה הישנה, החדר הקטן של הפרדיגמה הישנה, הפרדיגמה זה תפיסה מדעית של התיאוריה המדעית הישנה, הגיע למיצוי. היו סתירות, זה כמו הדפיקות על הדלת או המוט שחודר דרך הקיר, ואז זה מאלץ את המדע להגיד, אז זה כבר מספיק, אני לא יכול להתקיים בתוך החדר המצומצם הזה, חייב לפתוח את הדלת או לפרוץ קיר, כדי שהאמת, האור, יוכל להמשיך ולגדול ואני אוכל לראות תמונה יותר מלאה. אז זה מה שתומאס קון אומר לנו, שכל סתם בגסות, כל 100 שנה נניח יש מהפכה כזאת מדעית, כאשר החדר המצומצם של התיאוריה הישנה הוא צר מדי, יש בו סתירות, הוא לא מצליח להסביר תופעות מסוימות, ואז חייבים לפתוח ולהרחיב את היריעה ולראות משהו שהוא יותר רחב. וזה בעצם מה שקורה במדע. ולכן איינשטיין לפני 100 שנה, קצת יותר מ100 שנה, אבל בוא נגיד ב-1919, תיקפו את התיאוריה הכללית שלו, תורת היחסות הכללית, שהשווה את הסתירות האלה שהיה בתוך התיאוריה הישנה, נניח של ניוטון, היה סתירות בין ניוטון לבין מקסוול. הייתה תופעה מרכזית במדע שאי אפשר היה להסביר אותה, חשבו שיש חומר דק שקראו לו אתר, והאתר הזה לא נמצא, ואז בעצם התיאוריה של איינשטיין גם פתרה את הסתירה בין ניוטון למקסוול, וגם הצליחה לבטל את האתר. מה זה חומר דמיוני? זה סתם השערה שהיא לא מחזיקה מים, בואו נבטל אותה ובואו נעשה תיאוריה הרבה יותר רחבה. וזה מה שאיינשטיין עשה בהצלחה מרובה. שוב, זה נחשב להישג אינטלקטואלי הכי גדול שאדם אחד השיג, אבל כמובן גם איינשטיין, הגילויים שלו הם מוגבלים. אמרנו שכל אדם בשכל האנושי שלנו לפחות אנחנו מוגבלים, והמדע הוא מוגבל, אז זה הולך ומתרחב מחדר לבית וכו'. מעניין לציין, איינשטיין היה אדם מאוד ענב,
ומזכיר לנו את משה רבינו, לא בדרגה כמובן של משה רבינו, אבל מזכיר לנו קצת, משה רבינו הענב שבאדם, דוד המלך אומר אנוכי תולעתי ולא איש, הענקים של עם ישראל, ובכלל בחסידות אומרים לנו שיהודי הוא בתנועה ובמקום של ענווה, של ביטול. כמה שאנחנו יותר בענווה ובביטול הקדוש ברוך הוא, כך יהיה לנו יותר שפע, יותר קדושה, יותר שמחה. אז בכל אופן איינשטיין, בענווה שלו, כשאלו אותו, פרופסור איינשטיין, מה אתה חושב הולך להיות בעוד 100 שנה? אתה חושב שהתיאוריה שלך תחזיק לנצח? אז איינשטיין הענק והענב אמר לא, אני משוכנע שהתיאוריה שלי לא תחזיק לנצח. עוד 100 שנה אני מאמין ויודע שהיא תוחלף על ידי תיאוריה אחרת. אני רק מקווה, מתפלל, לא אמר מתפלל, אבל אני מקווה שהתיאוריה שלי, אגב איינשטיין היה אדם יהודי, שהאמין בקיומו של בורא עולם. אחד מהמשפטים הידועים שלו היה הקדוש ברוך הוא לא משחק בקוביות. אחת הבעיות שהיה לו עם תיאוריית מכניקת קוונטים הייתה שזה תיאוריה הסתברותית ואקראית, והיא לא משאירה מקום לבורא עולם. אז אמנם הוא לא קיים תורה ומצוות, בכל אופן בחלק מסוים בחייו, לא הרבה תורה ומצוות, כל יהודי מקיים תורה ומצוות, אבל בכל אופן האמונה שלו בבורא עולם הייתה מאוד מאוד חזקה. ולכן איינשטיין בענווה שלו אמר, אני רק מקווה שהתיאוריה החדשה שתתגלה תהיה בעצם התיאוריה שאני גיליתי, תורת היחסות תגלית, תהפוך להיות מקרה פרטי בתוך הבנה יותר רחבה, כמו חדר בתוך בית. ובאמת החדר לא מתבטל, זה לא שכשפתחנו שאותו ילד, נער, פרץ את הדלת וראה שיש בית, זה לא שהחדר שלו הפסיק להתקיים, הוא ממשיך להתקיים, הוא אפילו יכול לחיות בחדר הזה, אבל יש לו כמובן הרחבת הדעת, הוא מבין שהחדר הוא חלק מבית, זה משהו הרבה יותר רחב. וזה מה שקרה לפני 100 שנה, שהייתה מהפכה שאיינשטיין בעצם יישב את הסתירה שהייתה בין התיאוריה של ניוטון למקסוול, ביטל או הסביר תופעה מרכזית, זה היה אתר, הוא ביטל את האתר, אמר אין צורך באתר, אין חומר כזה, שיש חומר עדין שמלא את כל היקום, והוא שמאפשר לאור ולדברים אחרים לנוע דרכו, ועשו ניסיונות ולא מצאו את האתר, ואיינשטיין ביטל את האתר, הוא אמר הוא לא קיים, לא מוצאים אותו, וזה גם לא הדרך הנכונה להסתכל על זה. ואז הוא הציע תיאוריה יותר רחבה. עכשיו, החלק המרגש הוא שאנחנו נמצאים עכשיו, בעצם 100 שנים האחרונות, יש משבר, איינשטיין חיפש, אומרים שאפילו על ערש דווי, הוא שרבט נוסחאות, בניסיון למצוא את מה שהוא קרא לו תיאוריית השדה המאחד. תיאוריית השדה המאחד, Unifying Field Theory, תיאוריה שהייתה אמורה לאחד את כל כוחות הטבע בנוסחה אחת. אגב, מאוד מעניין, בהשגחה פרטית, מה שנתן לי השראה גדולה. אני חיפשתי את התיאוריה, והוא כתב את זה על ערש דווי, ולא הצליח לגמרי לפתור את הבעיה הזאת. הוא הקדים את דורו, דרך אגב, זאת אומרת, זה שהוא ראה 100 שנים קדימה, שחייבת להיות תיאוריית על, שתאחד את תורת היחסות, תורת הקוונטים, זה דבר אדיר, זה כמו נביא שמקדים את דורו. אני לאותו קרא למאמץ שלו, ולחזון שלו קראתי לתיאוריה שלי בהתחלה, תיאוריית השדה המאחד החישובי. הוספתי את העניין של חישובי, כי יש הסבר לעניין הזה, אבל זו תיאוריה שהיא בעצם מממשת את החזון של איינשטיין, ומעניין לציין בהשגחה פרטית, אני את החזרה שלי בתשובה, התעוררתי לדבר הזה הרבה דרך הגילוי של התיאוריה הזאת. מה רבו מעשיך השם, כולם מחומה עשית. חיפשתי את התיאוריה הזאת, שתאחד תורת יחסות תורת הקוונטים, גיליתי תיאוריה שבסופו של דבר הבנתי שהיא מצביעה על הקדוש ברוך הוא, אגב דומה להפליא למה שהחסידות אומרת, פשוט מצמרר, עד כמה התיאוריה הזאת שאני גיליתי אותה במקור לפני שחזרתי בתשובה, או לפני שהכרתי את היהדות ואת החסידות, עד כמה התיאוריה הזאת היא בעצם ממש העתק או ביטוי של האמת הנצחית שמופיעה בתורה הקדושה, ובפנימיות התורה זה החסידות. אז בכל אופן מה שרק מעניין לציין זה שכאשר אני גיליתי את התיאוריה הזאת,
והתחלתי להתקרב ליהדות וחסידות. ראיתי ספר של חליפת מכתבים שנכתבה, זאת אומרת מי שכתב את זה פרופסור ולבל גרין, עליו השלום, שהוא היה חזר בתשובה ונהיה חסיד של הרבי, נהיה מאוד קרוב לרבי ולחסידות, והוא כתב באחד מהמכתבים, אז הוא הביא בעצם הרבה מאוד מכתבים שלו אל הרבי ושל הרבי אליו, ואחד המכתבים שהוא מצטט של הרבי, נכתב אגב יום ושנה לפני יום הולדת היהודי העברי שלי, אז שם כותב לו הרבי שהמדע מנסה לאחד את כל כוחות הטבע בנוסחה אחת, בעצם מה שאיינשטיין ניסה לעשות, ושלא רק שהמדע יצליח לעשות את זה, אלא שההצלחה של תיאוריה שבאמת תצליח לאחד את כל כוחות הטבע, סוגריים גם לאחד תורת היחסות, תורת הקוונטים, מה שעושה הפיזיקה האלוקית, מה שהפיזיקה האלוקית זה בעצם שם אחר לאותה תיאוריית שדה מאחד חישובי. סיפור בפני עצמו מעניין למה השם השתנה לפיזיקה אלוקית. היום זה נקרא פיזיקה אלוקית, במקור זה היה תיאוריית שדה המאחד החישובי, זה שמח, אמורה לשמח גם את עם ישראל ואת האנושות כולה. אבל בכל אופן, אז היה עניין, אז הרבי כתב מכתב לפרופסור ולבל גרין, ואמר לו שלא רק שיגיע המדען, תהיה התפתחות כזאת במדע, שמישהו יצליח לאחד את כל כוחות הטבע בנוסחה אחת, והנוסחה הזאת אמורה גם להצביע על אחדות השם. זה מה שהרבי כתב לו, שאנחנו יודעים באמונה היהודית שלנו, בתורת אמת, שכמובן שלא רק שהכל מאוחד, אלא הכל אין עוד מלבד, או הכל מצביע על אחדות השם. בלב התיאוריה שזכיתי לגלות, תיאוריית השדה המאחד החישובי, או כמו שנקראת היום פיזיקה אלוקית, באמת נמצאת נוסחה חישובית אוניברסלית, שהיא נוסחה שמאחדת את כל כוחות הטבע, ומצביעה על אחדות השם. ואגב, מצביעה על כך שכל העולם מובל למצב גאולתי מתוקן. פלא פלאים. אז בקיצור, מה שאני רוצה להצביע עליו, זה שהפיזיקה האלוקית, מה שהיא עושה, אז היא בעצם באה ועושה את אותו מהפכה, כמו אמרנו מחדר לבית, מבית לשכונה, משכונה לארץ וכו'. מה שהפיזיקה האלוקית עושה, היא בעצם חוללת את המהפכה הבאה, היום זה כבר המהפכה הנוכחית, אבל היא המהפכה הבאה אחרי המהפכה של איינשטיין. זה בעצם המהפכה הנוכחית שקורית במדע היום, ויש, התפרסמו כבר 4 או 5 special issues, עלונים מיוחדים מדעיים, שמוקדשים כולם בז'ורנלים בינלאומיים מדעיים, בפיזיקה וכו', שמוקדשים כולם לעניין הזה של המהפכה של הפיזיקה האלוקית, בעצם כתיאוריה החדשה של המאה ה-21, ברוך השם. אז בעצם הפיזיקה האלוקית, תיאוריית השדה המאחד החישובי, הפיזיקה האלוקית כמו שנקראת עכשיו, היא בעצם מחוללת מהפכה, היא מממשת את החזון של איינשטיין, היא מאחדת תורת היחסות, תורת הקוונטים, היא מאחדת אגב את כל כוחות הטבע, פעם ראשונה במדע, איינשטיין הצליח לאחד זוגות של מאפיינים, כוחות הטבע גם כן, הפיזיקה האלוקית מאחדת את 4 כוחות הטבע, אבל יש את המאפיינים של למשל זמן, מרחב, מסה ואנרגיה. איינשטיין הצליח לאחד, בגאוניות שלו הצליח לאחד בין זמן, מרחב, space time, אנרגיה ומסה, energy mass equivalence, זה ה-E שווה MC בריבוע, זה מה שעומד בבסיס האנרגיה הגרעינית ופצצת אטום וכו'. וגופים שהם כבדים, מעקמים את הזמן, מרחב, את ה-space time. אבל הוא לא הצליח לאחד עדיין בתורת היחסות הכללית בין 4 המאפיינים האלה ביחד. יש צמדים, אבל בשביל לאחד בין 4, זה מה שזכיתי לגלות בפיזיקה האלוקית, שהיא באמת מאחדת את 4 המאפיינים של זמן, מרחב, מסה ואנרגיה בנוסחה אחת, גם את 4 כוחות הטבע שלא הצליחו לאחד אותם, כי הכבידה נשארה נפרדת, אי אפשר לאחד אותה, הכבידה קשורה בתורת היחסות הכללית של איינשטיין, ואי אפשר לאחד אותה עם 3 הכוחות האחרים, שלכאורה אפשר להסביר אותם במודל הסטנדרטי של מכניקת קוונטים.
בכל אופן, אז הפיזיקה האלוקית מחוללת מהפכה מאוד גדולה, היא מממשת את החזון של איינשטיין, היא מיישבת את הסתירה בין תורת היחסות הכללית למכניקת קוונטים, מאחדת את כל הכוחות, מצביעה על העיקרון על הזה, וכאן אני רוצה להתחיל לדבר באמת על המהפכה הגדולה של פיזיקה אלוקית, ואחרי זה על ההקבלה של זה לחסידות, ונושא העיקרי שלנו היום, כיצד, כשנבין את זה קצת יותר, נוכל אולי להבין יותר כיצד הפיזיקה האלוקית והחסידות, שהיא בעצם רק ביטוי או מקבילה של החסידות, שמוריד את החסידות לשכל שלנו, לשכל של הנפש הבהמית, כמו שקורא לזה אדמו"ר הזקן, להבנה שלנו עוד יותר. אז אחרי שנבין את הפיזיקה האלוקית ואת המהפכה שהיא מחוללת במדע, נוכל לדבר ולהבין על כיצד הפיזיקה האלוקית בעצם ביחס לפורים מצביעה על השלכות שלה, היא מצביעה על אחדות, ניסים, גאולה לעם ישראל, לכל העולם, בעזרת השם. אז עכשיו זה הנקודה שבו מתאים לדבר על העניין הזה של בעצם מה הגילוי המרעיש שיש בפיזיקה האלוקית. הגילוי המרעיש לפיזיקה האלוקית, הדרך שבה היא מסוגלת ליישב את הסתירה בין תורת היחסות הקוונטים, ולאחד את ארבעת כוחות הטבע ואת המאפיינים וכו' וכו', היא על ידי זה שהיא גילתה עקרון על. העקרון על הזה אני קורא לו עקרון חישובי תודעתי אוניברסלי, Universal Computational Consciousness Principle, או /Consciousness Principle. זה עקרון על, שהוא ייצגתי אותו באות י' בהשגחה פרטית, גם לפני שהכרתי את החסידות. בכל אופן, אז היוד הזה, בעצם העקרון על הזה, בשפה דתית אנחנו נקרא לזה הכוח האלוקי. אבל בכל אופן, העקרון על הזה, הוא זה שמהווה את כל הבריאה, את כל היקום, כמו סרט. בקצב שאי אפשר לתפוס אותו, וזה סרט שהוא תלת ממדי של כל היקום. זאת אומרת, כמו שאנחנו רואים סרט, השתמשתי במשל של הסרט, כשאנחנו רואים סרט, אם אנחנו לא מודעים לזה שזה סרט, אנחנו יושבים באולם, מסתכלים על המסך, ורואים עולם שלם מתנהל. אם זה סרט מתח, אז אנחנו כולנו נדרכים, עדיף לראות סרטים קצת יותר מרוממים, שיוצאים איתם עם מסר מרומם שנותן השראה בחיים, אולי מצביע על אחדות השם, מצביע על זה שהטוב מנצח, על צדק, על יושר, על צדיקים, עדיף סרטים כאלה. אבל בכל אופן, אם אני יושב ואני רואה סרט, ואני רואה בסרט הזה, נתתי דוגמה של סרט מתח, כי זה יותר מוחשי, אני נדרך כולי, ויש שם גיבור, ויש לו מאבקים וכו' וכו', אבל בזמן שאני יושב בסרט, הוא נראה לי הכל אמיתי. יש מכוניות, נתתי בספר שהתפרסם בארצות הברית, ובעזרת השם יתפרסם גם בארץ, נתתי דוגמה של ג'יימס בונד, הגיבור הידוע. אז הוא נמצא במכונית והוא נוסע בקניון ורודפים אחריו ומעיפים עליו טילים והוא מתחמק, וכל זה מאוד מאוד אמיתי, גם המכונית, גם הטילים שיורים עליו, גם ההתחמקות שלו, הכל מאוד אמיתי, ולכל יש אנרגיה ותנועה וזמן, הכל נראה אמיתי, זה עולם שלם. העניין הוא שאם אני רגע בזמן הסרט אפילו מוריד את העיניים שלי מהמסך ומסתכל בפלאפון, או מסתכל על השעון, או עושה משהו אחר, אז אני מתנתק מהסרט, ואני מבין שהסרט הוא לא לגמרי אמיתי. יותר מזה, אם אני הייתי יכול לעצור את הסרט, ולהתחיל להסתכל מה באמת קורה שם, כי זה לא אמיתי, זה רק תמונות שמוקרנות בקצב מסוים, והשינוי והמעבר בין תמונה לתמונה גורם לי לתפיסה שיש שם מהירות, יש שם זמן, יש שם אנרגיה, יש שם תנועה וכו'. אבל אם אני יוצר את הסרט, אני מתחיל לנתח, אני רואה למשל, אפרופו שהמהירות של המכונית של ג'יימס בונד היא בעצם, היא לא זזה, היא רק מוצגת בתמונה אחת כאן ואחרי זה כאן ואחרי זה כאן, ולפי עמידת השינוי, השעתוק או ההבדל של איפה מוצגת המכונית בתמונה אחת ואחרי זה בתמונה שנייה, זה המהירות, זה האנרגיה. זמן, אם לא היה שינוי בסרט, אם היינו רואים תמונה למשל של רבי מלובביץ' נשיא הדור, מלך המשיח, היינו רואים תמונה שלו, ורואים את התמונה שלו נניח במשך 5 דקות, אותה תמונה מוקרנת כל הזמן. אז מה היינו רואים? אז לא היה זמן, בתוך הסרט לא היה זמן, כי אין שינוי בכלל. אנחנו רואים דבר דומה לזה, כשיש slow motion, כשעושים סרט בתנועה איטית,
זה בעצם מקרינים את התמונות בקצב הרבה יותר איטי, ואז יש פחות שינוי, ואז הכל הזמן הולך ומועט. אבל אם אין שינוי בין התמונות, אז אין זמן, הזמן עצר מלכת. בצורה הזאת אני השתמשתי במשל של הסרט, רק בשביל להמחיש לנו, שהתיאוריה החדשה באה ואומרת שיש את העקרון על הזה, עקרון חישובי תודעתי אוניברסלי. העקרון על הזה בעצם מהווה תמונות של כל היקום. זה קורה בקצב של טריליונים, הרבה טריליונים, הרבה מעבר לטריליונים של פעמים בשנייה. זה איזה 50 אפסים, זאת אומרת זה קצב שאי אפשר לתאר אותו, אבל זה הרבה מעבר לטריליונים של פעמים בשנייה. ואז יוצא שבכל טריליונית והרבה מעבר לזה של שנייה, היוד הזה מהווה תמונה של כל היקום בו זמנית, והתמונה נמוגה בחזרה, חוזרת כמו האור הלבן שיש בין תמונה לתמונה, כאן האור הלבן, שבמשל זה בעצם העקרון על. אז תמונה יוצאת מהעקרון על וחוזרת לעקרון על. למעשה, לפי התיאוריה הזאת, לעקרון על יש כמו בנק של כל התמונות, כמו DVD כזה, כמו סרט, כמו בנק של כל התמונות של העבר של היקום, של ההווה ושל מספר עתידים אפשריים, לכל אדם בעל בחירה חופשית, יש לו כמה עתידים אפשריים. בזה זה שונה קצת מהסרט, כי בסרט זה רק בנק מסוים וזה מה שיש. כאן לבחירות המוסריות שלנו יש השפעה מאוד גדולה על מה יהיו התמונות הבאות. ונתתי משל של מנכ"ל שהולך לפגישה חשובה שנתית, שבו אמור לקבל בונוס, פרס כספי גדול. רק שהפרס הכספי הזה, עכשיו מה שקורה זה שבדרך שלו לפגישה הזאת, בהשגחה פרטית, יש תאונה, חס ושלום, והוא רואה יהודי מוטל על הכביש, כל המציל נפש אחת מישראל כאילו הציל עולם ומלואו, יש לו בחירה מוסרית, הוא יכול להתקשר ולהגיד אני דוחה את הפגישה, כי אני חייב להציל את היהודי הזה, או את האדם הזה, אני חייב להציל אותו, לנסות להציל אותו. הטענה היא שכשהמנכ"ל הזה יעשה את הבחירה המוסרית הנכונה, ויגיד אני חייב להציל את היהודי או את האדם הזה, חייב להציל אותו, אז לנסות להציל אותו. ברגע שהוא עושה את זה, בוחרים עבורו למעלה, דיברנו על הבנק של התמונות, תמונה אחת מכמה תמונות אפשריות, יש בעצם כמה עתידים, כמה שבילים שונים, שהחיים של אותו אדם יכולים ללכת לפי הבחירות שלו. אם הוא בחר לנסות להציל את החיים של אותו יהודי, אז מה יצא? יצא שכתוצאה מזה בחרו גם עבורו עתיד שבו גם את החיים שלו מישהו אחר ינסה להציל. בסוגריים יש סיכוי טוב שזה יהיה אותו אדם שהוא ניסה להציל את החיים שלו. אבל בכל מקרה ינסו להציל גם את החיים שלו. אז אנחנו פתאום רואים מציאות אחרת על ידי גילוי העקרון על הזה שמהווה מאין ליש, כל טריליונית של שנייה מהווה את כל היקום כתמונה אחת, וזה חוזר לעקרון על הזה או לכוח האלוקי בשפה דתית. אז כל המציאות וכל התפיסה של היקום משתנה. התיאוריה החדשה הזאת, באמת אני לא נכנס לזה כרגע, אבל היא מצליחה ליישב את הסתירה בין תורת יחסות תורת הקוונטים, היא מאחדת את ארבעת המאפיינים של זמן, מרחב, מסה ואנרגיה, על ידי זה שבעצם אנחנו מבינים שהיוד הזה מחשב בכל פיקסל, בכל נקודה, אין סוף הנקודות שמרכיבות את היקום, הוא מחשב בצורה מופלאה, כמעט מעבר לשכל האנושי, הוא מחשב מה יהיה הזמן, מרחב, מסה ואנרגיה של כל נקודה ביקום בו זמנית. אי אפשר לתפוס את זה כמובן. אגב, אומר את זה אדמו"ר הזקן, נשיא דור, כתב את ספר התניא, שהוא הבסיס לכל החסידות חב"ד. הוא היה תלמיד של הבעל שם טוב, תלמיד של נגיד מזריץ' שהיה תלמיד של בעל שם טוב, ואז אומר אדמו"ר הזקן שאחת הדרכים, וספר התניא הוא ספר פלאי, הרבי נשיא הדור, מלך המשיח, אומר לנו שהיום חיוני לכל יהודיה ללמוד את התניא. זה ספר שהגדול שבגדולים לא יורד לעומקו, והקטן שבקטנים יוצא ידי סיפוקו, ספר פלאים. והוא בעצם מוריד לשכל שלנו, של הנפש הבהמית, את הפנימיות של התורה, מה שהיה אצל הרשב"י, והאריזל דיבר על זה, פנימיות התורה, זה ירד עכשיו לשכל שלנו, אפילו של הנפש הבהמית, של הגוף שלנו, ויש לנו יכולת יותר להתחיל להבין ולתפוס ולהשיג, כמה שהשכל שלנו מוגבל יכול,
עניינים שקשורים באלוקות ובנשמה של יהודי שהיא חלק אלוקה ממעל ממש וכו'. אז אומר האדמו"ר הזקן שאחת הדרכים להגיע ליראה ואהבה של הקדוש ברוך הוא זה התבוננות בגדלות השם. כשאנחנו מתבוננים על האינסופיות והחוכמה והכוח האדיר שיש לקדוש ברוך הוא והחסד והרחמים שלו כלפינו, אז אנחנו מגיעים למקום של יראה ואהבה גדולים לקדוש ברוך הוא. ובאמת גם כאן, הרבה פעמים כשאני מרצה בכנסים, בפרט אם זה כנסים שיש שם גם יהודים, יראי שמיים וכו', ובכלל אני בא ואני אומר לאנשים, תראו, תדמיינו שאתם יושבים באולם, אולי בבית מדרש, ואתם מתבקשים לעצום עיניים ורק לדמיין ולזכור את כל שמות הספרים בחדר, אבל יש מאות ספרים בחדר, קשה מאוד. אם הייתי אומר לכם לעצום את העיניים ולדמיין גם את המילים והאותיות והמשפטים בכל הספרים, זה לא אפשרי, נכון? אבל זה כן מוביל אותה, אבל זה רק ליהודי, שאנחנו אמנם, האדמו"ר הזקן אומר לנו, יהודי הוא מעל הטבע. תכף נדבר על הניסים ועל פורים ועל אחדות ועל גאולה, אבל בעיקרון האדמו"ר הזקן אומר לנו, יהודי יש לו שתי נפשות. נפש בהמית זה הגוף, ונפש אלוקית זה הנשמה שהיא חלק אלוקה, היא ממש ניצוץ מהקדוש ברוך הוא, רסיס של הקדוש ברוך הוא. כיוון שהקדוש ברוך הוא אין סופי, אז גם הנשמה שלנו שהיא חלק ממנו, נדבר היום על העניין הזה של היחידה, של החלק בנשמה שלנו שמחובר והוא אחד עם הקדוש ברוך הוא. זה בפרט בפורים מתעורר, וזה רמז בשביל עם ישראל לאחדות וליכולת שלנו להגיע לגאולה בעזרת השם, שנזכה להגיע לגאולה אמיתית והשלמה. אמן כן יהי רצון. אז בכל אופן הרעיון הוא שבעצם אנחנו מבינים, אז כשיהודי יושב בתוך חדר, אמנם הוא חושב שהוא מוגבל, באמת אנחנו לא מוגבלים, באמת הנפש האלוקית שלנו היא חלק אלוקה ממעל, היא אינסופית, גם ביכולות שלה. מספרים על הרבי שהיה עומד 8 שעות, 10 שעות על הרגליים, גם כשהגוף היה נראה שהוא כבר יותר מבוגר. כמובן נשיא דור לא מוגבל בכלל, אבל בכל אופן בעיניים שלנו ראו את ההיבט הזה שהרבי כבר הגוף בגיל יותר מבוגר, ועומד בכל אופן 8 שעות, 10 שעות על הרגליים, וגם כשהגוף היה יותר צעיר. ושאלו אותו, אז איך אתה מסוגל, ומחלק דולרים וברכות לכל יהודי. כל יהודי שעבר לפני הרבי שינה את חייו. אי אפשר לתאר מה זאת החוויה הזאת, ככה אומרים אנשים שחלפו על פני הרבי. אבל בכל אופן, אז שאלו את הרבי, איך אתה יכול ככה לעמוד 8 שעות, 10 שעות, לחלק דולרים, להיטיב עם יהודים, לייעץ להם, להורות אותם. אז הוא אמר, כשסופרים יהלומים לא מתעייפים. זאת אומרת, רבי נשיא דור, שרבינו של הדור הזה, פשוט את משה בכל דרה ודרה, מסתכל ורואה בתוך היהודי את הניצוץ הזה, את החלק אלוקה ממעל ממש. זאת אומרת, כשסופרים יהלומים, יהלום זה אותו חלק אלוקה, לא מתעייפים. אני מספר את זה כי לחזור למשל שאמרנו, אז אם יהודי יושב בחדר, וקשה לו לדמיין את מאות הספרים, את השמות שלהם בלבד, ובטח לא את המילים והאותיות והמשפטים. אז אמנם אנחנו לא מוגבלים, אבל כשאנחנו נפש האלוקית מלובשת בתוך נפש באמת בתוך הגוף, נראה לנו שאנחנו מוגבלים. ואז אנחנו רק לשבת בחדר ולדמיין את שמות הספרים, בטח לא את המילים, אותיות ומשפטים, קשה לנו. אז תחשבו על זה, זה מה שמוביל ליראה ואהבה של הקדוש ברוך הוא, תחשבו על זה שהקדוש ברוך הוא לא מדמיין, אלא יוצר בפועל, מהווה מאין ליש, וזוכר ומהווה ומפתח כל פיקסל בעולם. זאת אומרת, כל שערה בזקן הקדוש של יהודי, כל תא בגוף קדוש של תינוק יהודי, כל פרח, כל פרפר, כל עץ, כל גלקסיה, כל אבן ותולעת בטבור כדור הארץ, את כל מה שיש ביקום, הקדוש ברוך הוא זוכר, מהווה ומפתח טריליונים והרבה יותר מטריליונים של פעמים בשנייה. אז אי אפשר לתפוס את זה. אבל זה כן מוביל אותנו ליראה ואהבה. באמת התיאוריה הזאת היום מחוללת מהפכה אדירה במדע, היא מקדמת את המדע בצורה מדהימה, היא עושה כל מיני דברים, אני מקווה שאני אספיק לגעת לפחות
הדברים המדהימים שהיא מתחילה לשנות לגמרי את התפיסה שלנו, של עם ישראל. זה פחות, כי עם ישראל נמצא בתוך התורה הקדושה, והמדע הולך ומגלה מחדש את האמת הזאת שיש בתורה הקדושה. אבל בכל אופן זה משנה את התפיסה של כל האנושות, שם את עם ישראל במקום מאוד מרכזי בכל הבריאה, מצביע על זה שהעולם מובל לגאולה. אז אני אגיד אולי כמה דברים קטנים עוד על התיאוריה הזאת, ואיך זה מתחיל לרדת עכשיו לדברים שמשפיעים עלינו. התיאוריה הזאת באה ואומרת שהעולם מושגח, זאת אומרת, אני קורא לתיאוריה הישנה, בעצם במובן מסוים לכל התיאוריות הישנות המדעיות, כי הם כולם באותו כיוון. אני קורא להם פרדיגמה או תפיסה מדעית שהיא חומרנית סיבתית אקראית, material causal random, או random material causal, שזה בעצם כל התפיסה הישנה אומרת שהעולם מתנהל כמו ג'ונגל. אז העולם נוצר כתוצאה ממפץ גדול, אירוע גרעיני אקראי שקרה לפני מיליארדים של שנים. אין אגב דרך באמת לבדוק את זה, זאת אומרת גם לפי תורת היחסות של איינשטיין אי אפשר לדעת באמת מה קרה, אם היה מפץ גדול ומה קרה, כי לפי תורת היחסות של איינשטיין שום דבר לא יכול לנוע מהר ממהירות האור, ואנחנו לא יכולים לחזור ולראות מה היה שם. זאת אומרת, אם זה באמת היה, אם באמת היה מפץ גדול, אז זה בעיה. אבל בכל אופן, התיאוריה, זה בעיה בשביל המודל הישן, אבל ממילא פיזיקה אלוקית מחליפה ומרחיבה את המודל הישן מבית לשכונה או לעיר. אז היא מאירה באור חדש או הרבה יותר רחב את ההבנה שלנו של היקום, והיא גם משנה מאוד את התפיסה. העולם לא נוצר כתוצאה ממפץ גדול. לפי התיאוריה החדשה לא יכולה להיות סיבה ותוצאה אקראית, בכלל סיבה ותוצאה מסיבות מאוד עמוקות. הפיזיקה אלוקית באה ואומרת שהיוד מהווה בו זמנית את כל הבריאה. אז אם כל הנקודות ביקום מהוות בו זמנית, לא יכול להיות סיבה ותוצאה ביניהם. נתתי משל, אני אעשה את זה עוד פעם, שאם היינו רואים בסרט, נניח מצב שבו יש כוס עם מים, ורואים פטיש, שזה המכסה של המשקפיים, אז אם היינו רואים פטיש שמכה את הכוס, והכוס הזאת נשברת והמים נשפכים, היינו אומרים שנראה שהפטיש, המכל של המשקפיים, שהפטיש זה הפטיש, הפטיש שובר את הכוס. אבל באמת, אם היינו מאיטים את הסרט, היינו רואים שזה לא המצב. כי בכל תמונה, נניח בתמונה הראשונה הם היו במרחק מסוים, הם מוצגים בו זמנית, כל תמונה, הכל מוצג בו זמנית. בתמונה השנייה הם קרובים יותר, אבל הם עדיין מוצגים באותה תמונה בו זמנית. בתמונה השלישית הם נוגעים אחד בשני, אבל הם עדיין מוצגים בו זמנית. ובתמונה הרביעית, הכוס שבורה, המים שפוכים, וזה נניח שוכב על השולחן. אבל הנקודה היא ששני דברים מופיעים בו זמנית, לא יכול להיות ביניהם סיבה ותוצאה. כי הם מופיעים בו זמנית, אז אחד לא גורם לשני, לא יכול לגרום לשני. מה כן יש? לפי הפיזיקה האלוקית, יש במאי של הסרט שמארגן את הסדרה של התמונות בצורה כזאת, שנראה שיש חוקים כאלה, שכשפטיש מכה את הכוס, אז המים נשפכים. אבל קודם כל זה לא הפטיש עצמו ששבר את זה וזה מה שגרם, כי אין שם סיבה ותוצאה, יש במאי שמסדר סרט בצורה מסוימת, שיש בו חוקיות שנראית שעובדת בצורה מסוימת. זה נושא דק ועדין, אבל בכל אופן הפיזיקה האלוקית באה ואומרת שהעולם הוא בעצם מהווה מחדש, והוא נמס כל הזמן לתוך היוד. אגב, גם אם היה מפץ גדול, שלפי הפיזיקה האלוקית לא יכול היה להתקיים, ובטח לא לפני מיליארדים של שנים, אבל גם אם היה מפץ גדול, הוא לא יכול היה להסביר את התפתחות היקום, כי היקום כל הזמן נמס. זאת אומרת, זה לא האירוע הראשון שגרם לכל הדברים האלה. היקום הוא בעצם, אני לא רוצה להגיד אשליה, כי הוא לא אשליה. תורת אמת, התורה הקדושה שלנו אומרת, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, השמיים והארץ קיימים. אבל ברמה עמוקה, אנחנו מבינים שהם קיימים רק כביטוי של הכוח האלוקי שמהווה את הכל. אבל, זאת אומרת, מה שאנחנו באים להגיד זה שהפיזיקה האלוקית מאירה באור לגמרי חדש את ההבנה שלנו של היקום. היקום הוא לא מציאות קבועה, כי כל הזמן הוא נמס, מהווה מחדש על ידי היוד ונמס
אגב, הוא לא נמס פחות מאשר משהו מעובה, הוא כל הזמן נמס, מעובה, מעובה, נמס, נמס, מעובה, הוא כל הזמן בתהליך של שינוי. זה כמו עץ שאנחנו רואים אותו גדל, אז אתה לא יכול להגיד שהעץ רק בזמן שהיה שתיל הוא המצב, אבל העץ הוא כל הזמן משתנה, הוא תהליך בכלל, הוא לא מציאות סטטיס, הוא תהליך. גם הפיזיקה האלוקית באה ואומרת שהיקום הוא תהליך של שינוי, ובעצם העיקרון האמיתי, המציאות האמיתית שעומד מאחורי היקום הזה, זה היוד, או זה הכוח האלוקי. יש אחד מהעקרונות היפהפיים של התיאוריה הזאת, מקביל לחסידות. בחסידות אנחנו מדברים על אין עוד מלבדו. החסידות באה ומאירה את העיניים שלנו ומצביעה על כך שבעצם מאחורי, פותח אדמו"ר הזקן את התניא והשיבות אל לבך, כי השם הוא האלוקים בשמיים מעל בארץ מתחת אין עוד. אומר לנו, תדעו לכם שכמה שנראה לנו בעיניים ובשכל הרגיל שלנו שהעולם הוא טבע, הטבע זה גימטריה אלוקים, נראה לנו שיש טבע, שהעולם קיים כמציאות פיזית, עצמאית. אומר לו, זה לא המצב. שנתעמק יותר בתורה הקדושה ונבין מהי המציאות, אנחנו נבין שהטבע זה בעצם אלוקים, זה בעצם כיסוי של הכוח האלוקי שמצמצם את עצמו ונראה לנו כמציאות. נראה לנו שהגוף שלנו קיים כשלעצמו, שהשולחן קיים כשלעצמו, שיש מציאות פיזית שהיא קיימת כשלעצמה. הוא אומר, זה לא המצב. כשאנחנו נתעמק יותר, אנחנו נבין שלמעשה אין עוד מלבדו. יש רק את הקדוש ברוך הוא, והוא מהווה כל הזמן מאין לי יש את הבריאה. אבל הוא מסתיר את עצמו. אלוקים זה שם שבעצם מעיד על צמצום. אז שם הוויה, שם השם, הוא בעצם מה שעומד מאחורי הכוח האלוקי שמצמצם ומראה לנו כאילו שיש טבע, אבל באמת יש רק את השם הוויה, את הכוח האלוקי שמהווה את הכל, רק שהוא מלביש את הכל דרך האלוקים, דרך הצמצום הזה, שזה בעצם כמו טבע מה שאנחנו רואים. ולכן גם הלימוד של תניא, נדבר על זה היום גם כן, הלימוד של החסידות, הוא מאוד מאוד חשוב, כי הוא מכין את התודעה שלנו למצב שבו אנחנו נהיה מוכנים לגאולה, מוכנים לפקוח את העיניים, להחזיר את אלופו של עולם לתוך הגלות, לתוך הראייה המצומצמת. וההבדל בין גולה לגאולה זה אות א', אומר לנו הרבי מלובביץ', נשיא הדור מלך המשיח. אז תכף נדבר על זה, אבל בכל אופן, אחד הגילויים שיש בפיזיקה האלוקית, שזה מקביל למה שאומרת החסידות, זה שהחסידות תגיד אין עוד מלבדו, יש רק את הקדוש ברוך הוא. הוא מתלבש, מסתיר את עצמו, מחביא את עצמו דרך הטבע, כדי שליהודי תהיה יכולת הבחירה. הוא קם בבוקר, יהודי קם בבוקר, יהודי קדוש קם בבוקר, ויש לו בחירה אם הוא יניח תפילין או לא. כמובן שהנשמה שלו רוצה להניח תפילין, אבל יש מאבק, את הנפש האלוקית, נפש הבהמית. אוקיי, אבל אני חוזר רגע לתיאוריה. אז התיאוריה באה ואומרת, יש עקרון יפהפה בתיאוריה, שבא ואומר שכיוון שהיוד מהווה את התמונות, ומחשב אמרנו כל נקודה ונקודה, זמן, מרחב, מסה ואנרגיה, זה מחושב על ידי היוד הזה. אחרי זה בין תמונה לתמונה, יש בעצם הפרש מאוד גדול. זאת אומרת, בין תמונה לתמונה, כל היקום, כל המציאות של הפיקסלים של הנקודות, נמס בחזרה לכוח אלוקי. אז בין תמונה לתמונה יש רק את היוד. ואין יקום. בזמן שיש יקום, בזמן התמונות, היוד הוא זה שמייצר ומהווה ומחדש, מחדש בטובו בכל יום תנו נעשה בראשית. אז הפיזיקה האלוקית מגלה לנו שזה לא רק בכל יום, זה בכל טריליון של השנייה, הקדוש ברוך הוא מהווה מאין ליש את כל הבריאה. בכל אופן יוצא יש עקרון שקורא לו Computational Invariance Principle, עקרון בפיזיקה האלוקית, עקרון החישוביות הבלתי משתנה. הוא עקרון שבא ואומר שבעצם יש רק את היוד כל הזמן, רק שבין התמונות יש את היוד לבד, וכל התמונות נמסו בחזרה לבנק הזה של התמונות של היוד. היוד הוא כמובן מעבר לבנק, אבל נמצא בתוכו גם את הבנק של התמונות. אז בין תמונה לתמונה יש את היוד, ובזמן התמונות יש את היוד, הוא זה שמהווה, ובעצם מייצר ומתחזק ומפתח כל תא בגוף של תינוק יהודי, כל פרח, כל פרפר, כל גלקסיה. פלא פלאים. אז בכל אופן היוד הוא הדבר היחידי שקיים כל הזמן, כי הוא בין התמונות קיים בלי היקום, ללא יקום, נטול יקום, נטול קפאין, נטול יקום, ובזמן התמונות הוא זה שמהווה כל פיקסל ופיקסל, אז כל היקום הוא בעצם רק לבוש שלו, או רק ביטוי שלו. ואז יוצא שבעצם היוד זה המציאות היחידה.
ושוב, חוזרים לתורתנו, תורת אמת, תורת קדושה, תורת משה רבנו. אז בתורה הזאת אנחנו יודעים, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זאת אומרת, יש שמיים וארץ, אבל ההבדל, ואנחנו נתקדם עכשיו קצת לכיוון להבין, הפיזיקה האלוקית בעצם מצביעה ומאירה ומורידה לשכל שלנו עוד יותר את האמיתות שיש בחסידות. כי בעצם אומר לנו הרבי מלובביץ', נשיא הדור, אומר לנו שמה ההבדל בין גולה לגאולה. תיקחו את המילה גולה ואת המילה גאולה ותשוו ביניהם, חסר את האות א'. זאת אומרת, ההבדל היחיד בין גולה לגאולה זה אות א'. מה שמרמז על כך, וא' זה אלופו של עולם, זה הקדוש ברוך הוא. אומר לנו הרבי, שזמן של גאולה זה לא מצב שהעולם לגמרי נחרב חס ושלום. זה לא המצב. זמן של גאולה זה בעצם אותו דבר כמו גולה, אבל ההבדל האדיר שמכניסים לתוך הגולה את האלף, אלופו של עולם. מחזירים לתוך המציאות שלנו את אלופו של עולם בתור המציאות המרכזית, השחקן העיקרי של הסרט הזה. זאת אומרת, האלף אלופו של עולם, בזמן הגאולה, אנחנו פוקחים את העיניים, מחזירים את אלופו של עולם למרכז התודעה שלנו, למרכז החיים שלנו, ואז הגולה הפכה להיות גאולה. הפיזיקה האלוקית במובן מסוים זה מה שהיא עושה בשפה מדעית. כי ממצב שהתיאוריה הישנה של איינשטיין למשל באה ואמרה, העולם נוצר, דיברנו על פרדיגמה הישנה שהיא סיבתית, חומרנית, אקראית. ממצב שזה גישה גויית דרך אגב, כאילו בגישה גויית אין את הקדוש ברוך הוא, יש טבע. אז גישה גויית כזאת של המדע הישן, הפרדיגמה הישנה, סיבתית, חומרנית, אקראית, באה ואומרת, אז הכל טבע. אין מקום חס שלום לאלופו של עולם, אבל זה גישה גויית, זה לא גישה יהודית והיא גם לא משקפת את האמת. האמת שניתנה לעם ישראל בהר סיני, התורה הקדושה שניתנה לעם ישראל בהר סיני, זה מאוד רלוונטי לפורים, תכף נדבר על זה, כי בפורים קיימו את אשר החלו לעשות, פורים היה קבלה מלאה מרצון של עם ישראל את התורה הקדושה, אז לכן זה מאוד, מאוד רלוונטי, אבל בכל אופן הרעיון הוא אנחנו מבינים דרך התורה הקדושה, אנחנו מבינים שבעצם אין עוד מלבד, דיברנו על זה. אני רוצה להסביר איך הפיזיקה האלוקית מתחילה להוריד לתוך דיברנו על להחזיר את אלופו של עולם למרכז התודעה שלנו. אז בעצם הפרדיגמה הישנה אמרה שהכל אקראי, והכל סיבתי, חומרני, אין מקום לאלופו של עולם. אבל זאת לא אמת, והפרדיגמה הישנה הגיעה לקריסה, מה שדיברנו בהתחלה. סתירה בין תורת היחסות, תורת הקוונטים, איינשטיין עבד על זה, אי אפשר להסביר איפה נמצא עד 95% מכל החומר והאנרגיה ביקום. יש בעיה מרכזית, היא מקבילה לבעיה של האתר, מה שדיברנו בהתחלת השיחה. אבל יש בעיה שמסתכלים, לא רק זאת אומרת, יש משבר של הפרדיגמה הישנה. הפרדיגמה הישנה אני קורא לה סיבתית, חומרנית, אקראית. והיא מאפיינת את תורת היחסות, תורת הקוונטים, היא אגב מאפיינת גם את התיאוריה של ניוטון. כל התפתחות המדע, בסוגריים הגוי, עד עכשיו, מאופיין על ידי הפרדיגמה הזאת, סיבתית, חומרנית, אקראית. עם ישראל, אנחנו אור לגויים, גם את הפיזיקה האלוקית מתחילה להאיר באור אדיר, אור צחצחות, כמעט אור הרבה יותר גבוה, שמקביל למה שאומרת החסידות, את המדע ואת היקום, ועוזר לעם ישראל להחזיר את אלופו של עולם למרכז התודעה שלנו, לפקוח את העיניים, מה שהרבי אומר, שלנו לפקוח את העיניים ולראות שהגאולה כבר כאן, על ידי זה שמחזירים את אלופו של עולם למרכז התודעה שלנו, אז אנחנו מסוגלים בעצם להסתכל על העולם במצב שהוא גאולתי, לראות שהכל מושגח, לראות שהכל הוא חלק מהקדוש ברוך הוא, לראות שאנחנו לא נפרדים אחד מהשני. זמן מאוד מאוד מאתגר, אבל גם מרומם לעם ישראל. ויחן כאיש אחד בלב אחד, זה היה בקבלת התורה בהר סיני, והתנאי לקבלת התורה הייתה האחדות הזאת בעם ישראל. וחס ושלום, גם ביהדות, בחסידות מדברים על זה, שגם חורבן הבית והגלות נוצרה כתוצאה משנאת חינם, מפירוד בעם ישראל. לכן כל כך חשוב, והם מרגישים את זה כמו, אתם יודעים שהיה יציאת מצרים, אז מדברים על זה שהחושך היה כל כך חזק שאפשר היה למושש אותו, היה חזק, חושך כפול ומכופל,
על פורים אומרים הסתר הסתיר פניי, פורים זה בעצם רמז לגלות הקשה שאנחנו נמצאים בה, אבל בצד השני, לפקוח את העיניים ולראות שהגאולה כבר כאן, זה גם כן דבר שכמעט אפשר יהיה להרגיש אותו. היום מרגישים את האחדות בעם ישראל, ברוך השם, ממש אפשר למשש את זה. אתה רואה איזה אהבת חינם יש, זה כבר לא שייך, העניין של דתי, חילוני, כזה ואחר, כולנו אחד, וכן כאיש אחד בלב אחד, זה אגב ממש מסימני הגאולה, זה תנאי לגאולה, לכן זה זמן מרגש, לכן אנחנו צריכים להתאחד עוד יותר, ופורים זה זמן מאוד מאוד מיוחד. אז אני רק בא לומר שבעצם יש כאן עכשיו מצב, המהפכה של הפיזיקה האלוקית משנה את התפיסה, היא עוברת ממצב של מדע גוי, שחושב שהכל נוצר באקראי, יש מפץ גדול, אירוע גרעיני, נוצרו שמשות וגלקסיות וכו', והעולם הולך לאבדון, כל השמשות יכבו, חיים על כדור הארץ יכלו, היה לא יהיה וכו'. זה תפיסה שהיא תפיסה גויית, חומרנית, סיבתית, אקראית. התחלתי להגיד שכשאחת הבעיות היום בקריסה ובמשבר של הפרדיגמה הישנה של איינשטיין, של תורת יחסות, תורת הקוונטים, שצריכה לעבור שם מהפכה, זה הפיזיקה האלוקית שמרחיבה אותה. אחת הבעיות זה א', סתירה בין תורת יחסות ותורת הקוונטים, דבר שני, כשמתבוננים על היקום ומסתכלים על קצוות היקום, על הגלקסיות הכי רחוקות שאנחנו יכולים לראות, ורואים שהן הולכות ומתרחקות אחת מהשנייה, והקצב שהן מתרחקות, ככל שנמצאים יותר בקצוות היקום, זה הולך וגדל. זאת אומרת, קרוב לכדור הארץ הקצב הוא פחות גדול של ההתרחקות, ויותר רחוק הוא הרבה יותר מהיר. ולא רק זאת, יש שינוי בין הקצב הזה של ההתפשטות שהיה נניח בתחילת היקום, לבין הקצב של ההתפשטות שקיים עכשיו, זה הולך ועולה. אז זה אי אפשר להסביר את זה, במדע הישן של איינשטיין ותורת הקוונטים, אי אפשר להסביר את זה. שיערו שיש חומר דמיוני, שקוראים לו חומר אפל, אנרגיה אפלה, dark matter, dark energy, מרכיב עד 95% מכל החומר והאנרגיה ביקום, ואי אפשר למצוא אותו, מחפשים אותו כבר למעלה מ-20 שנה, לא מוצאים אותו, זה כמו האתר. איינשטיין בגאונות שלו ביטל את האתר, אמר המודל הזה כבר קורס, הוא לא עובד, אז ממילא האתר הוא לא קיים, גם אי אפשר למצוא אותו. אני עשיתי דבר דומה, אני אמרתי שהחומר האפל והאנרגיה אפלה לא קיימים, צריך לשנות את המודל, כי אי אפשר להישאר במדע במצב ש20 שנה ולא יודעים מתי בכלל, אם בכלל אפשר למצוא כזה דבר. זה לא עובד, אז הצעתי מודל הרבה יותר רחב של הפיזיקה האלוקית, שבו אין חומר אפל ואנרגיה אפלה, ממילא לא מצאו אותו גם. אבל יש דבר אחר, יש את היוד הזה, שמהווה את היקום, אמרנו מאין לי, יש טריליון של פעמים בשנייה, היוד הזה גם הולך ומרחיב את היקום, כשהוא הולך ומרחיב את היקום, אז בעצם הוא גם מסביר למה הקצב של ההתפשטות של היקום הולך וגדל, זה קשור בראש השנה שלנו, תכף אני אדבר על זה. בכל אופן, הפיזיקה האלוקית מחוללת מהפכה מאוד גדולה, היא מתחילה להסביר לנו שהעולם מושגח. כל שנייה הקדוש ברוך הוא, העיקרון על, אותו דבר, מהווים את כל הבריאה מאין לי, יש זוכרים כל תא ותא בגוף שלנו, כל אטום, כל פיקסל, כל תולעת, כל תא בגוף של תינוק יהודי קדוש וכו'. אז העולם מושגח. יותר מזה, הפיזיקה האלוקית באה ואומרת לנו שהעולם תוכנן מראש. נתתי את המשל של שלמה המלך, החכם שבאדם, שלמרות היותו החכם שבאדם, בכל זאת קיבל, כדי לבנות את בית המקדש, קיבל תרשימים מאביו דוד המלך, שעל שמו נקרא בית המקדש, בגלל מסירות הנפש שלו, ואהבתו העצומה על הקדוש ברוך הוא, וענוותנותו וכו'. אז בכל אופן, שלמה המלך קיבל מאביו, דוד המלך, תרשימים של בית המקדש. הוא לא יכול היה להתחיל לבנות את בית המקדש, בלי תרשים שמסביר איך נראה בית המקדש השלם, ובמובן מסוים איך מגיעים לבנייה של בית המקדש. ואני השתמשתי במשל הזה, בשביל להגיד שבעצם באותה צורה שאפשר לומר שהבית המקדש נבנה מהסוף להתחלה, זאת אומרת אי אפשר להתחיל לבנות אותו בלי שיש את הסוף, אז ממילא מהסוף הולכים להתחלה, אנחנו הולכים את זה בכיוון ההפוך, אנחנו אומרים אוקיי זה הסוף וזה כל השלבים, אז אני הולך קדימה, אבל באמת בית המקדש תוכנן מהסוף להתחלה, מאיך זה בנוי באופן מלא, ואחרי זה הולכים אחורה כדי לראות איך בונים את זה. אני אמרתי שאותו דבר, נתתי משל ואמרתי שככל הנראה גם העקרון על הזה,
הקדוש ברוך הוא, העקרון על הזה, העקרון החשיבי תודעתי אוניברסלי, היוד תכנן את כל הבריאה מהגאולה, מהמצב השלם, כמו בית המקדש השלם עם הקודש קודשים והעזרות, שיבנה ויכונן במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון. אז מבית המקדש השלם אנחנו הולכים אחורה. כאן מהגאולה הולכים אחורה. מה זה מהגאולה הולכים אחורה? זאת אומרת, היוד תכנן את כל ההתפתחות היקום בעצם מהגאולה אחורה, זאת אומרת, הוא תכנן דומם, צומח, חי, חיות, מדבר, זה אדם, כולל גויים. יהודי יש לו מקום מיוחד, הוא מהווה בצורה קצת אחרת, לפי ספר התניא הקדוש. אבל בכל אופן, דומם, צומח, חי, חיות, מדבר, זה אדם, באופן כללי. עם ישראל יש לו מקום מאוד מיוחד, גם קבלת התורה, ובית מקדש, וזה מביא לגאולה. הכל מוביל לגאולה. אז התיאוריה החדשה מחוללת מהפכה מאוד גדולה. היא באה ואומרת שהעולם לא עשוי מחומר, הוא הרי מהווה ונמס כל הזמן, הוא לא קיים כמציאות חומרנית, כל שנייה הוא נמס, וגם כשהוא מהווה ונראה לנו כמציאות חומרנית, מי שמהווה אותו, מי שמייצר אותו, מי שמתחזק אותו, מי שמגדל אותו, זה היוד, זה העקרון על שהוא רוחני, הוא חישובי, הוא מאוד דק, בעצם הקדוש ברוך הוא. אבל בשפה מדעית זה עקרון חישובי תודעתי אוניברסלי, הוא לא חומרני, הוא מהווה את כל החומר, אבל הוא בעצמו משהו, אפשר להגיד רוחני, משהו חישובי, משהו רוחני. אז העולם הוא לא חומרני, הוא נראה לנו חומרני, אבל בעצם כל הזמן מהווה על ידי העקרון על הזה. העקרון על הזה הוא אגב טוב ומטיב לפי הפיזיקה האלוקית, יש לו מאפיינים מאוד מרוממים של טוב ומטיב, של מוסריות, של שלום, של אחדות, של הרמוניה, של הובלת והולכת כל הבריאה, דרך הסדר הזה של דומם צומח חי מדבר, עם ישראל גאולה, הוא מהווה את הכל לקראת המצב של גאולה. אז עשינו איזושהי סקירה ואנחנו מבינים שהפיזיקה האלוקית היא מצידה את האנושות קדימה ואת עם ישראל. עכשיו בואו ניגע, יש לנו כבר מספיק הכנה לגעת בנושא המרכזי, שזה הפיזיקה פורים בראי הפיזיקה האלוקית, בעצם בראי הפיזיקה האלוקית מאיר את היקום בצורה אחרת, שיש אחדות, שיש ניסים, שיש גאולה. וזה מאוד רלוונטי לפורים. אז אני אגיד עכשיו כמה מילים על פורים בהיבט של החסידות, ונראה איך זה מתקשר גם לפיזיקה האלוקית. אתם יודעים שאומרים, כדאי מאוד ללמוד חסידות, מאוד מומלץ ללמוד תניא, ללמוד חסידות, גם ספרי המשך אחרי ספר התניא הקדוש, תורה אור, ליקוטי תורה, יש אדמו"ר הזקן ועוד המון ספרים של הרבי ושל כל הרבים הקודמים. פלא פלאים משנה את החיים בצורה מדהימה, ליהודים משנה את החיים לגמרי. זה בעצם מכין אותנו לגאולה, מכין את התודעה שלנו להתחיל להבין, להסתכל, להרגיש, לחיות בצורה שהיא של גאולה. אנחנו נבין את זה קצת יותר. אז הפיזיקה האלוקית באה ואומרת, החסידות באה ואומרת, מאוד מעניין, פורים, יש לו מעמד מאוד מיוחד. אומר הרמב"ם, שלמשל מגילת אסתר תהיה הרבה מהחגים ומהכתבים יתבטלו. מגילת אסתר היא במעמד של חמישה תורה, היא לא תתבטל, גם פורים לא יתבטל. אומרים אפילו שיום הכיפורים מוכה פורים, זאת אומרת אנחנו עושים יום הכיפורים כיום הכי קדוש בשנה. פורים זה מאוד נחמד, אבל אם אנחנו לא מבינים את זה לעומק, אומרים מה כיפורים זה כמו פורים, היום הכיפורים הוא מנסה להגיע לדרגה של פורים, כן, ברמה עמוקה, כן. אז נבין את זה יותר. עם ישראל קיבל את התורה בהר סיני, וקיבל את התורה בהר סיני בתוך קבלת עול. עם ישראל, כמו שאנחנו יודעים, היחידי שאמר נעשה ונשמע. זה מה שאתה רוצה שנעשה הקדוש ברוך הוא, יהודי הוא בתנועה של ביטול, חלק אלוקא ממעל ממש, אני יודע שהקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים, הוא מנהל את העולם, אני יודע שאני חלק ממנו, כמו בן שרוצה לעשות את הרצון של אבא שלו, הוא לא נפרד ממנו, אז כשאמרנו נעשה ונשמע, ולכן קבלת התורה בהר סיני הייתה במקום של, אז בפשט אומרים שעם ישראל חנו מתחת להר, והקדוש ברוך הוא הרים את ההר, וכאשר הוא בא להגיד להם, לנו, כולנו היינו שם במעמד הזה, אז כשהוא בא לומר לנו, אתם רוצים לקיים את המצוות, וראינו פתאום את כל שלל המצוות הגדולות, אנשים קצת ככה היה להם קשה, אז בפשט אומרים
שהיינו חייבים, כי הוא הרים את ההר מעלינו, ואם לא היינו מקבלים את התורה, חס ושלום אולי היה מוחץ אותנו. אבל בפנימיות של העניינים זה יותר גבוה, זה יותר מתוק. אומרים שבאמת הקדוש ברוך הוא נגלה אלינו, ראו את הקדוש ברוך הוא, את האור שלו, את הממשות שלו. אתה הראת לדעת כי השם הוא אלוקים, היה כבר ביטול של הטבע, אלוקים זה טבע, וראו את העצמות, את האור של הקדוש ברוך הוא, את האהבה האינסופית שלו, את החוכמה האינסופית שלו. אי אפשר לתאר את זה, אבל זה מה שזה, ולכן אגב, בשתי הדיברות הראשונות, פרחה נשמתם של ישראל, לראות את העוצמה הזאת, אי אפשר היה לחיות במצב הזה, ואז הנשמה שלנו פרחה, והקדוש ברוך הוא החזיר אותה, עם טל שישמש גם לתחיית המתים. אחרי זה עם ישראל אמר, טוב, שמשה רבנו יקבל את כל התורה, ואנחנו נקבל ממנו, כי אנחנו לא יכולים להכיל את האור הגדול הזה, את האהבה האינסופית הזאת. אז בכל אופן, בזמן פורים, בזמן מתן תורה, בפנימיות של הדברים, בעצם הקדוש ברוך הוא נגלה אלינו, מלך מלכי המלכים, נגלה לעם ישראל, בצורה כזאת של אהבה אינסופית, של חוכמה, של אור, של עוצמה כזאת גדולה, שלא יכול מישהו לקבל את התורה. כאילו, זה כמעט לא היה עניין של בחירה. בספר תניא הקדוש אומר, אדמו"ר זקן נותן משל מאוד יפה, אומר, תדמיינו מצב שיש מלך שהולך ונכנס לבית אסורים, ובא ורוחץ אסיר שנמצא בתוך צחנה, הוא בא ומוציא אותו מהתא שלו, ולוקח אותו ומקרב אותו, מביא אותו לארמון המלכות, ולוקח אותו לחדר שלו, ומטפל בו, מנקה אותו, אפילו מנשק אותו, מחבק אותו. איך ירגיש האסיר הזה? יימס. כאילו, הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו. למה, איך זה שהמלך מתעניין בי, דואג לי, שוטף אותי, דואג לי? ברור שהוא יעשה כל מה שהמלך מבקש, הוא לא יודע איך להודות למלך מספיק. אז במובן מסוים, זה אגב אחד מהדברים שאדמו"ר זקן בא להגיד לנו, כמה כשהלימוד של התניא עוזר לנו, כי אנחנו מתחילים להרגיש שאנחנו חלק אלוקא ממעל, שיש לנו מאבק בין הנפש האלוקית לבין הנפש הבהמית. אדמו"ר זקן אומר שנשמה של יהודי יורדת לעולם 70, 80, 120 שנה, זה רק כדי שבכל רגע בחיים שלנו, בשלושת לבושי הנשמה, מחשבה, דיבור ומעשה, הנפש האלוקית תגבר ותרים את הנפש הבהמית. יש מאבק. לכן גם כשיהודי החליט, אני מניח תפילין. להניח תפילין זה שכל כנגד כל התורה. אני החזרה שלי בתשובה אגב, התחילה בזה שהנחתי תפילין, ויש אנשים שמרגישים יותר או מרגישים פחות, במקרה שלי זכיתי ועזרו לי מלמעלה, אבל הייתי מרגיש הבדל אדיר כשאני מניח תפילין, כל היום שלי משתנה לחלוטין. אבל דרך אגב, אם מרגישים או לא מרגישים, המצוות האלה הן נצחיות, והעוצמה שלהם והזכות שלהם, וההשפעה של המלאכים שלנו הן עצומות. הרבי מלובביץ', נשיא הדור מלך המשיח, אנחנו בזמן מלחמה, שאנחנו מקווים שתסתיים תקף מיד בניצחון גדול של עם ישראל, שלא תיפול שערה עוד מאף יהודי ומאף חייל, ושישוחררו כל השבויים תקף מיד בריאים ושלמים, אמן כן יהי רצון. אבל בזמן מלחמה היה זמן של מלחמת ששת הימים, והרבי יצא אז במבצע של הנחת תפילין. זאת אומרת, הרבי בא והורה לכל החסידים לרוץ ולהניח תפילין לחיילים. זה היה חידוש עצום, כי לפני כן היו מניחים אולי בבית כנסת, אבל לרוץ לרחוב, לרוץ לצבא, להניח תפילין, היה מזה הרבה מאוד רעש. אבל הרבי בעצם בא ואמר שכשמניחים תפילין זה מעריך את החיים, ולכן הוא אמר שחייבים לרוץ להניח תפילין לחיילים. ברוך השם היום רואים המון חיילים שמניחים תפילין ומבקשים שיקראו תהילים בשבילם, רואים אחדות עצומה ומרגשת של עם ישראל, ערבים זה לזה, כל ישראל ערבים זה לזה, ומציאות אחת, קומת אדם אחת. אז בכל אופן, הרעיון הוא דיברנו על זה שבעצם הפיזיקה האלוקית היא באה ומראה לנו את זה שהעולם מהווה מאין ליש, היא באה ומראה לנו שהעולם מושגח, ואנחנו עכשיו במקום של להתחיל להבין, דיברנו עכשיו על פורים, ועל העובדה שעם ישראל קיבל את התורה, בהר סיני קיבלנו את התורה כקבלת עול. בפנימיות זה שהקדוש ברוך הוא הזריח עלינו כל כך הרבה אור, שלא יכולנו שלא לקבל את התורה.
אבל בפורים אומרים, קיימו את אשר החלו לעשות. זאת אומרת, מספרים לנו בחסידות שבזמן פורים היה גזרה על עם ישראל, והיה מסתבר שנה שלמה שבו מזמן ההחלטה לזמן של ביצוע הגזרה, שבו יהודים, נשים וטף, גברים, נשים וטף, כל עם ישראל יכול היה להחליט אם הוא רוצה להישאר יהודי, ואז דינו היה בסכנה, הפך החיים חס ושלום, היה לא יהיה, אבל בעיקרון, והיה לו אפשרות, אז היה לו אפשרות להישאר בדת, דת אמת, דת נצחית שלנו, שאמורה להאיר את כל העולם, בסופו של דבר אנחנו אור לגויים, והאפשרות השנייה הייתה להגיד, טוב, זה גדול עליי ולמה לי להסתכן, אז אני חס ושלום ממיר את הדת. והסתבר שאף יהודי, לא גברים, לא נשים, לא טף, לא זקנים, אף יהודי בכל עם ישראל לא המיר את הדת שלו. להפך, התחזקו בקיום תורה ומצוות. אז בעצם אומרים בחסידות שקיימו את אשר החלו לעשות. זאת אומרת, בעצם יש מעלה גדולה בפורים, אפילו על מתן תורה בהר סיני. וזה מתחיל להוביל אותנו להבין את העוצמה הגדולה שיש היום, ואיזה בחירה יש לנו, ואיזה זמן מיוחד, ואיזה אפשרות יש לנו להתרומם, לעזור אחד לשני, להתרומם, להרים את עם ישראל, ולהגיע למצב של גאולה, שלמעשה, לפי הפיזיקה אלוקית, אנחנו כבר בתחילת גאולה, גם מצד המדע אנחנו בתחילת גאולה, אבל בכל זאת, עם ישראל הוא אור לגויים, בנים אתם למקום, בניו בחיריו של הקדוש ברוך הוא, יש לנו תפקיד להאיר את העולם, להוביל את המהלך הזה של הגאולה. אז בכל אופן אנחנו מבינים שבפורים יש מעלה אפילו על מתן תורה בהר סיני, וזה מאוד עמוק. כי במתן תורה בהר סיני, למרות שעם ישראל היו בדרגה מאוד גבוהה, ראתה שפחה על שפת הים, זה עוד לפני כן, מה שלא ראה הנביא יותר מאוחר. ובהר סיני אתה הראית לדעת כי השם הוא אלוקים, ראו שאין טבע, ראו שהטבע זה בעצם הכל ביד, זה הכל התלבשות של הקדוש ברוך הוא, ראו את האור האינסופי של הקדוש ברוך הוא. ובכל זאת אומרים לנו שבזמן פורים עם ישראל הגיע לדרגה עוד יותר גבוהה אפילו מתן תורה בהר סיני. זה מזכיר את המצב שלנו היום, תכף אני אדבר על זה. כי עם ישראל כאשר הוא בעצם היה צריך לשנס מותניים ולעשות מסירות נפש, אנחנו על הדור שלנו, אומר לנו הרבי, זה עקבות דמשיחא, זה זמן של מצד אחד חושך כפול ומכופל, כמו שאנחנו רואים היום בעולם. עם ישראל נלחם על קיומו, עם ישראל נלחם על הקיום שלו ועל הזכות שלו להתקיים בארץ ישראל ולחיות חיים יהודיים ולחיות לבטח, בלי שונאים, בלי מנגדים, בלי מקטרגים, ובכל זאת בעולם יש הרבה חושך, הרבה דיבורים על למה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים ועוד דברים שהם לא אמת. ובכל זאת עם ישראל, נצח ישראל לא ישקר, ועם ישראל ינצח ויגבר גם על האתגר הזה. ולמעשה יש מעלה גדולה גם במצב הזה, כי אנחנו מתאחדים ומתרוממים עם כל הכאב והסבל, ואנחנו מתפללים וכואבים וזועקים לקדוש ברוך הוא שיושיע את עם ישראל, ושתיגמר המלחמה הזאת הקשה בניצחון גדול, ושישחררו כל השבויים בריאים ושלמים, שירפאו הפצועים, ושלא יהיה עוד אף פצוע ואף שערה לא תיפול מראשו של יהודי. אמן כן יהי רצון. אבל מה שאנחנו באים להגיד זה שבעצם בפורים יש מעלה גדולה, כי בפורים היה בעצם מסירות נפש, אז עקבות דמשיחא, הזמן הזה של חושך כפול ומכופל, המעלה שלו היא דווקא המסירות נפש שלנו. אומרים על משה רבינו, הענב שבאדם, ששואלים בחסידות, איך יכול להיות משה רבינו היה בדרגה שאף אדם לא הגיע אליה? ראה את הקדוש ברוך הוא פנים על פנים, הקדוש ברוך הוא אין פנים, אבל הוא ראה אותו בעצם הגיע לדרגה כזאת שהוא היה הכי קרוב לקדוש ברוך הוא, שאדם יכול להגיע. אז איך יכול להיות שהוא היה ענב שבאדם? זאת אומרת, אם אדם לא יודע את המעלה שלו, אז אולי, אז הוא יכול להיות ענב, אבל מישהו שהוא בדרגה כזאת, הרי הוא יודע שהוא בדרגה מאוד מאוד גבוהה, אז מה זה, זאת אומרת, איך הוא היה יכול להיות ענב? ואחת התשובות לזה,
מאוד מרגשת, שמשה רבנו ראה את כל עם ישראל עד סוף הדורות, זה בעצם עד הזמן שלנו, וראה ספציפית הזמן שלנו, את הדור שלנו, שבו אנחנו עומדים באתגרים מאוד מאוד גדולים, ויש חושך וכו', ובכל זאת עם ישראל דבק בתורה ומצוות, והוא התקנה בנו. תחשוב, משה רבנו הגבוה שבאדם, מחציו ומעלה אלוקים, מחציו ומטה האדם, מבחינת משיח, כאילו, אבל הוא התקנה בנו במסירות נפש, כי זה מאוד מאוד קשה, הזמן הזה, שבו יש כל כך הרבה חושך, ויהודי בכל זאת דבק בתורה ומצוות, דבק ביהדותו, דבק בזכות שלו להתקיים כיהודי בארץ ישראל. ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה עד אחרית השנה, אולי נדבר על זה טיפה. אז פורים זה זמן מאוד מאוד מיוחד, בעצם פורים זה בדרגה אפילו יותר גבוהה ממתן תורה, ופורים, כי עם ישראל החליט במסירות נפש, שאף יהודי לא ממיר את הדת שלו, להפך מתחזקים ביהדותם, ולא מוכנים, בעצם מקבלים את אשר התחילו לעשות, מקבלים את התורה לא מכפייה במרכאות, זאת אומרת לא כפייה, אבל מכזה אור של הקדוש ברוך הוא, שלא היה כבר חופש בחירה, כפה עליהם הר כגיגית, אלא בפורים יש בחירה של עם ישראל, כל יהודי ויהודיה בוחרים במסירות נפש, אני רוצה להיות יהודי, אני מוכן לסכן את החיים שלי, אני חייב להיות יהודי. אז אדמו"ר הזקן אגב אומר שכל יהודי ויהודיה, כשיציעו לו חס ושלום להמיר את דתו, ואפילו יאיימו על חייו, הוא לא יהיה מוכן להמיר את דתו. למה? כי הנפש האלוקית שלנו מחוברת לקדוש ברוך הוא, בחבל של תרי"ג מצוות של 613 מצוות מלשון צוותא, והחיבור הזה שלנו לקדוש ברוך הוא זה דרך התורה והמצוות. כשאתה מאיים על יהודי שאתה תחתוך לו את החבל, הוא מזדעק, אומר אני לא יכול. אפילו הוא לא יודע למה. אגב, מראה לנו גם את האחדות שלנו, תכף נדבר על זה. אז פורים יש לו מעלה מאוד גדולה, כי בפורים אנחנו בעצם במסירות נפש קיבלנו את עול מלכות שמיים, עול תורה ומצוות, והחלטנו שאנחנו נקיים את התורה ומצוות. זה הזהות שלנו, זה הכוח שלנו, זה הקיום שלנו. ובחסידות הרבה מדברים על זה שבעצם בגאולה האמיתית והשלמה, אני תכף אקפוץ בחזרה לפיזיקה האלוקית ואקפוץ בחזרה לחסידות, כי אמורות את אותו דבר משני היבטים שונים. אז בחסידות אומרים לנו שבזמן הגאולה האמיתית והשלמה, תנאי לזה זה האחדות הגדולה שיש. היום רואים אחדות מאוד גדולה בעם ישראל, כמו שקיבלנו את התורה ויחן העם כאיש אחד בלב אחד. זה היה אחדות מלאה, כמו שהיום יש אחדות מלאה, אחדות מאוד מאוד גדולה בעם ישראל, כי אנחנו מבינים שאנחנו כולנו אחד. אז בואו נקפוץ רגע בעניין של האחדות לתניא, פרק ל"ב של התניא, של אדמו"ר הזקן, הוא לב של התניא, והוא גם פרק ל"ב. מה אומר לנו? אומר לנו אדמו"ר הזקן שהדרך להגיע ל"ואהבת לך כמוך", הכלל הגדול של רבי עקיבא שקול כנגד כל התורה, היא להפוך את הנפש הבהמית לטפל, ואת הנפש האלוקית לעיקר. זאת אומרת, כשיהודי מסתכל על עוד יהודי, זה מה שקורה היום, ואנחנו יכולים להתחזק בזה עוד ועוד. כשיהודי מסתכל על עוד יהודי בעיניים טובות, זאת אומרת, הוא מסתכל בעיקר על הנפש האלוקית שלו, הוא יודע שלכל יהודי, לא משנה איזה דעות יש לו, לא משנה איך הוא לבוש, לא משנה איך הוא מתנהג, לכל יהודי באשר הוא, יש ניצוץ אלוקי, חלק אלוק המעל ממש. אז כשיהודי זוכר שליהודי השני שהוא מסתכל עליו, דתי, חילוני, וכולי, הרבי אגב לא קיבל את ההבחנה בין דתי לחילוני, היום גם בכלל דבר הזה יורד, כי הרבי אמר, כל יהודי, ממלכת כהנים וגוי קדוש, כל יהודי יש לו חלק אלוקם מעל משהו, הוא קדוש. אז אם הוא מקיים עכשיו יותר תורה ומצוות, פחות תורה ומצוות, זה לא משנה את המהות שלו. ולכן בעצם האדמו"ר הזקן אומר לנו, כשתתבונן על עוד יהודי, בעיקר על הנפש האלוקית שלו, זה החלק העיקרי שלו. יש לו גם גוף, נפש בהמית, אגו, מידות, אבל הלב של יהודי, האמיתיות של יהודי, השורש של יהודי זה הנפש האלוקית. אז הנפש האלוקית היא חלק אלוק ממעל, היא ממש אלוקות. ולכל אחד מאיתנו יש את הנפש האלוקית הזאת. זאת אומרת, אומר לנו אדמו"ר הזקן, אב אחד לכולנו. אם אני זוכר עכשיו, אני שם בצד את הדעות, מותר שבמשפחה יש דעות שונות,
אבא שאוהב את הבן שלו, אמא שאוהבת את הבת שלו, את הבן שלה, היא אוהבת אותו אהבת נפש, בין אם היא או הוא, האבא או האמא, רואים שיש התנהגויות שהן פחות טובות, פחות שמוצאים לתקן אותן, אולי לנסות לעודד את הילד שיגדל וישנה דברים מסוימים. זה לא משנה כי הוא זה את האהבה שלהם אליו, הוא חלק מהם. אז כל יהודי הוא חלק אלוקא ממעל ממש, ואב אחד לכולנו. אם אני מבין שאני חלק מהקדוש ברוך הוא, וכמו שאני חלק מהקדוש ברוך הוא, גם אותו יהודי, כל יהודי ויהודייה שאני מסתכל עליהם, חלק מהקדוש ברוך הוא. אז זה ממש כמו אבא ובן, אני לא יכול לכעוס על הבן, אני יכול לכעוס על הבן שלי לתקן אותו, אני לא באמת כועס עליו, אני אוהב אותו, שום דבר לא ישנה את האהבה שלי לבן שלי, נכון? ככה אותו דבר, אב אחד לכולנו, לכולנו יש את הנפש האלוקית, כולנו חלק מהקדוש ברוך הוא, אנחנו אחים, אב אחד לכולנו. ואם אב אחד לכולנו, אם אב אחד לכולנו, אז בעצם אנחנו אחים, ואנחנו שום דבר לא מפריד בינינו. אז זה דבר אחד, שאנחנו בעצם מבינים שיש אחדות בעם ישראל, והאחדות בעם ישראל היא מאוד גדולה, ובחסידות מעודדים אותנו, וגם הפיזיקה האלוקית אגב מראה את המרכזיות של עם ישראל. אני לא אכנס לזה לעומק, אבל חלק מהגילויים המרעישים שיש, אני אקרא גם מעל הבמה הזאת, לקוסמולוגים בעולם יצא מאמר, אחד מהספיישל אישו האחרון, עם יותר מ-20 מאמרים, יצא מאמר שאני קורא לו אתגר 7 החודשים לקוסמולוגים בעולם, לתקף ניבוי ספציפי של הפיזיקה האלוקית, מסביר את ההתפשטות של היקום. יש עקרון בפיזיקה האלוקית שמדבר על Collective Human Consciousness Focus, כאשר יש מצבור של בני אדם שמתמקדים בקדוש ברוך הוא, והדוגמה הכי טובה לזה זה עם ישראל בראש השנה. ייתכן גם שיש משהו מאוד מיוחד בראש השנה, זה מה שהחסידות אומרת, כמובן המדע יבדוק ויראה מה התוצאות שהוא מקבל. אבל אני קראתי לקוסמולוגים לבוא ולבדוק את בראש השנה היהודי, שבו מיליונים של יהודים ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך, מתמקדים בעקרון העל, לפי הפיזיקה האלוקית, ההתמקדות בעקרון העל של מצבור גדול של בני אדם, והדוגמה שאני נותן זה ראש השנה. דבר ראשון, תבדקו מה קורה בראש השנה. אחרי זה תבדקו, אם תרצו, בזמנים אחרים, בואו נראה אם יש משהו מיוחד בראש השנה. אנחנו יודעים בחסידות שכמובן בראש השנה אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך, והאדמו"ר הזקן אומר לנו שיורד אור חדש לעולם, אור חדש לעולם שלא היה כמותו. אז אנחנו בכל אופן בצד היהודי חסידי שלנו מבינים שנשיא דור כמו אדמו"ר הזקן, משה רבנו של הדור שלנו, בוודאי יודע מה שהוא אומר, ויש אור חדש, חיות חדשה, התפשטות חדשה של היקום שקורית בראש השנה. אז אני קראתי לקוסמולוגים עכשיו, 7 חודשים עד ראש השנה, קצת פחות, אני קראתי לקוסמולוגים לבוא ולבדוק את ההתפשטות של היקום עד ראש השנה, זה קצב מסוים, ויהיה עלייה מסוימת, אפילו נתתי ערך מסוים, מאוד מרחיק לכת, כי הטענה שלי היא שהיקום לא נוצר לפני מיליארדים של שנים, לא היה מפץ גדול, זה לא אפשרי מבחינה תיאורטית, יש לזה הרבה בעיות. הטענה מכל מיני היבטים, שזה די עמוק, שבגלל שהעניין הזה של המלכת הקדוש ברוך הוא למלך בראש השנה, Collective Human Consciousness Focus, שהדוגמה הכי בולטת שלו זה ראש השנה, אז בעצם הגידול בקצב ההתפשטות של היקום, והתופעה הזאת, שקצב ההתפשטות של היקום היום הוא הרבה יותר גבוה ממה שהיה בתחילת היקום, לפי מדידות כאלה ואחרות. אז המודל הישן של תורת היחסות לא יכולה להסביר את זה. אפילו חומר אפל, אנרגיה אפלה שלא מוצאים אותו, ואני טוען שהוא לא קיים, אפילו אם היה קיים חומר אפל ואנרגיה אפלה, הוא לא יכול להסביר את הגידול הזה שיש. לעומת זה, בפיזיקה האלוקית, הגידול הזה הוא תוצאה של זה שבכל שנה, עם ישראל ממליך את הקדוש ברוך הוא למלך, וכתוצאה מהמלאכה הזאת, יש אור חדש, בשפה של אדמו"ר הזקן, בשפה המדעית, יש קצב קצת יותר גדול, יש גידול בקצב ההתפשטות של היקום. ולכן הטענה שלי היא מרחיקת לכת. אני קורא לקוסמולוגים לבדוק את ההתפשטות היקום בראש השנה. אנחנו כבר יודעים שהפיזיקה האלוקית, ההסבר שלה כן מסוגל להסביר את הגידול בקצב התפשטות היקום, והתיאוריה של איינשטיין לא מסוגלת להסביר את זה. אבל יתרה מזה, אני עכשיו קורא לקוסמולוגים לבדוק בדיוק מה קורה עכשיו עד ראש השנה, 7 חודשים, אתגר 7 החודשים,
ומראש השנה, יומיים של ראש השנה ואילך. הטענה היא שזה יגדל, ולא רק שזה יגדל, הטענה שלי שהעולם קיים לפי הזמן, לפי המניין של עם ישראל. יש לזה הרבה סיבות למה, אבל גם בגלל העניין של הגידול של קצב ההתפשטות של היקום, מאוד מאוד כל מיני סיבות. הטענה שלי בכל אופן שהיא ברת בדיקה, שילכו ויבדקו, ויראו האם קצב התפשטות היקום לפי המניין שעם ישראל מונה את גיל היקום, ומחלקים את זה במספר השנים, יש לי ניבוי ספציפי כמה יהיה גידול בקצב התפשטות היקום בראש שנה הזה. אז זה בכל אופן מצביע, יש לזה כבר אישוש ראשון כמו שאמרתי, יש לזה תיקוף ראשון, כי התיאוריה שלי, הפיזיקה אלוקית, מסבירה את העלייה בקצב התפשטות היקום, והתיאוריה הישנה לא מצליחה, ויש היום כמה ניבויים של הפיזיקה אלוקית שתוקפו, ומראים שהפיזיקה אלוקית יותר תקפה מהתיאוריה של איינשטיין, ומצליחה ליישב את הסתירה בין תורת היחסות ותורת הקוונטים. אנחנו אבל מגיעים לנקודה שאנחנו צריכים להבין רגע מה קורה בפורים, למה פורים גם מבחינת הפיזיקה האלוקית, איזה אור זה שופך אור חדש על ההבנה שלנו של היקום. אנחנו מבינים שהעולם מהווה על ידי עקרון על. עקרון על הזה, היוד הזה, תכנן את כל התפשטות היקום, את כל התפתחות היקום, מהסוף מגאולה. גאולה במדע זה מצב מתוקן, שבו אפשר להגיד כמו בתפילת העליון לשבח, יכירו וידעו כל יושבי תבל כי לך תיכח וברך תשבע כל לשון, שבו כל העולם, המדע, הדבר הראשון, יכיר בזה שיש מציאות אחת ויחידה. זה המציאות הזאת של המציאות על, היוד. ובעצם המדע היום נמצא במצב שהוא עבר ועובר מהפכה. יש היום כבר תיקוף, כמו שאיינשטיין לפני 100 שנה, קצת למעלה 100 שנה ב-1919, אדינגטון תיקף את תורת היחסות הכללית, בניבוי שהיה לתורת היחסות הכללית, ניבוי שונה מהתיאוריה הקודמת של ניוטון, זה היה קשור בכוכב חמה ובעיקום של כוכב חמה מסביב לשמש, אבל ברגע שתיקפו את אחד הניבויים של איינשטיין, שהיו יותר תקף מהניבוי של ניוטון, קיבלו את התיאוריה של איינשטיין, והיום יש כבר שני תיקופים של התיאוריה החדשה של הפיזיקה האלוקית, כי יותר תקפה מהתיאוריה של איינשטיין, וגם יש את הסתירה בין איינשטיין לניוטון, ומאחד כל כוחות הטבע וכו'. זאת אומרת, המדע נמצא היום במצב, אז המצב של גאולה, מבחינת המדע, אני מגדיר גאולה במדע, שכל ההתפתחות של היקום תוכננה מהגאולה אחורה. היוד הזה תכנן את ההתפתחות של היקום מדומם, צומח, חי, מדבר. אגב, לפי התיאוריה הזאת, פיזיקה אלוקית מאתגר הרבה מההנחות הישנות. ההנחה היא שהיקום והעולם נוצר ב6 ימים, 7 ימים עם השבת. ביום השישי, האדם הראשון המליך את הקדוש ברוך הוא למלך, בדיוק מה שעם ישראל עושה היום. זה מה שהתחיל להצמיח את הזרעים ואת העצים, ולהתחיל לפשט את היקום. זו תפיסה אחרת לגמרי, אבל בכל אופן, הטענה היא שהיקום תוכנן מראש מהמצב של הגאולה אחורה, זאת אומרת, היוד הזה תכנן דומם, צומח, חי, מדבר, הטענה היא שזה קרה ב6 ימים, 7 ימים עם השבת. ולמעשה כל היקום הולך מתפתח לכיוון של גאולה. גאולה זה מצב שבו האנושות, בסוגריים המדע, ואחרי זה האנושות והמדע, באיזושהי צורה שזה לא יקרה, שהאנושות תכיר בכך שיש עקרון על אחד, זה מה שהפיזיקה האלוקית אומרת, שהוא עקרון על שהוא טוב ומטיב, ושהוא רודף שלום, ושהוא מוביל את האנושות למצב של הכרה באחדות הזאת שלנו עם העקרון על, כמו שאני לא אקח את יד ימין ואני אפגע ביד שמאל, כי זה חלק ממני. האנושות מגיעה היום לנקודה שבו עם קבלת הפיזיקה האלוקית, כי יש לה כבר שני תיקופים שהם יותר תקפים ממה שהיה מהתיאוריה של איינשטיין ושל ניוטון, אם יש את הסתירה ביניהם, יש את כל המרכיבים למה המדע מקבל וחייב לקבל את הפיזיקה האלוקית בתור הפרדיגמה החדשה. וכיוון שהמדע מקבל את הפיזיקה האלוקית כתיאוריה החדשה של המאה ה-21, וזה משהו לנו בצורה מדהימה, אז חבוי בתוך זה הקבלה שהמדע בעצם מגיע למצב של גאולה. גאולה זה מצב שבו כל האנושות מכירה בעקרון על זה, ומתחילה לחיות לפי הדבר הזה. הרבי כל הזמן מדגיש את העניין של 7 מצוות בני נוח. בשביל הגויים העניין של 7 מצוות בני נוח הוא ביטוי לעניין המוסרי. אבל המדע ברגע שהוא מכיר
יכיר ודו כל שבתבל כליכת תרחח ובארץ תשבע כלשון. כשהמדע מכיר שיש עקרון על אחד והוא זה שמהווה את העולם ומפתח אותו ודואג לו ומקדם את האנושות, גם עקרון מוסרי, אמרנו שאם אני פוגע בעוד אדם חס ושלום, יזמנו לי את המצב הזה שבו אני אצטרך לחוות חס ושלום את אותו דבר כדי שאני אעשה תשובה. אמרנו שאם המנכ"ל הזה בוחר לנסות להציל את החיים של עוד יהודי, גם את החיים שלו ינסו להציל. זאת אומרת, זה עקרון מוסרי שכל הזמן מלווה ומחנך אותנו להגיע למצב של גאולה. מצב של גאולה כשאנחנו מבינים שאנחנו כולנו אחד, שהכל זה חלק מהקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא מוביל את העולם בעקרון מוסרי. זאת אומרת, אני לא אפגע בעוד אדם ואני אנסה לעזור לעוד אדם, בוודאי לעוד יהודי, וכמה שאני יכול לעזור לגוי בצורה שהיא טובה וקשרה וכו', אז אני מחויב לעשות גם את זה. אז לפי ההלכה וכו', בגבולות של ההלכה. אבל בכל אופן הרעיון הוא האנושות כולה תגיע למצב שהיא תכיר במה שעם ישראל כבר מכיר במשך אלפי שנים, אין עוד מלבדו. אגב, שלעם ישראל יש מקום מאוד מרכזי, בגלל שלפי התיאוריה הזאת, לפי התוצאות, לפי מה שאני קורא לקוסמולוגים לבדוק, המלאכת הקדוש ברוך הוא למלך של עם ישראל, ממש מניעה את היקום, מקיימת את היקום, עוזרת ליקום לגדול ולצמוח, תנת חיות לכל העולם. יש גם מקום מיוחד לתורה, לגימטריות והאותיות של שפת הקודש, לאלף בית של שפת הקודש, שהוא קשור, זה נושא מאוד עמוק, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל הוא קשור בצורה שבה הקדוש ברוך הוא מהווה כל נברא, עם אבן, גם על זה מדבר אדמו"ר הזקן, אבן, שזה משהו שמופיע בתורה הקדושה, אז אבן יש לו גימטריה, יש לו ערך מסוים שבאמצעותו הקדוש ברוך הוא מהווה את האבן הגשמית. נושא מדהים, אבל ברור שלעם ישראל ולתורה הקדושה ולשפת הקודש ולאותיות ולגימטריות יש מקום מאוד מאוד מרכזי בכלל בצורה שבה הקדוש ברוך הוא מהווה ומפתח ומוביל את העולם לקראת גאולה. דיברנו כבר די הרבה, אני בכל זאת רוצה עכשיו למקד את השיחה בעניין של לסכם ולמקד את השיחה בעניין של מה שדיברנו עליו, שזה הנושא שהפיזיקה האלוקית היא בעצם פורים בראי הפיזיקה האלוקית, אחדות, ניסים וגאולה. אז התחלנו לגעת בהרבה מהדברים האלה. פורים הוא זמן של אחדות, עם ישראל התאחד ברצון שלו לקיים את התורה והמצוות, ועשה מסירות נפש. זה כמו ויחן העם כאיש אחד בלב אחד. זה המצב היום של עם ישראל, ברוך השם, ממצב שהיה פחות משובח באחדות, הגענו למצב של אחדות גדולה. אנחנו מבינים שאנחנו אחים, לא רק אחים לנשק, אחים ביהדות, אחים בנשמה האלוקית שלנו, אחים ברצון שלנו לחיות בארץ הקדושה הזאת, ולחיות כיהודים, יהודים גאים שיכולים לקיים תורה ומצוות, ושכולנו אחד. זאת אומרת, אני מסתכל על יהודי, אומרים על אחד מהרבאים שאמר לבנו, לא זוכר כרגע, לא מונח לי בראש, אמר לבנו ששאל אותו הבן שלו למה ליהודי יש שתי עיניים. אז הוא אמר לו, כדי שבעין ימין תסתכל על הדברים הטובים של עוד יהודי, ובעין שמאל, אם זה ביקורת, תבקר את עצמך. למרות שהרבי אומר לנו שלשון הרע שאנחנו לא אמורים לדבר על עוד אדם, זה גם לא על עצמנו, אנחנו צריכים לראות את המעלות של עצמנו. אבל בכל אופן הרעיון הוא תראה ואהבת לך כמוך, הכלל של רבי עקיבא, דיברנו על אדמו"ר הזקן, להפוך את הנפש האלוקית לעיקרית, נפש הבהמית לטפל, אב אחד לכולן. אנחנו מתחילים לחיות, ודרך הלימוד של החסידות וגם הפיזיקה האלוקית, מתחילים לפקוח את העיניים ולראות שאנחנו מציאות אחת. עם ישראל הוא מציאות אחת, ולכל יהודי יש חלק אלוקא ממעל ממש, ואנחנו חייבים לעבוד על זה ולעמול על זה, ולהתפלל שלא יהיה בכלל משהו שהוא לא של אחדות בעם ישראל. זה מה שמכין אותנו למצב של גאולה, זה מה שמחזק אותנו. אז זה אחדות, ופורים זה זמן שבו עם ישראל עמד במסירות נפש אדירה, בשביל לשמור על הדת שלנו, לשמור על היהדות שלנו, וכאיש אחד בלב אחד. העניין הזה זה אחדות, העניין של ניסים. אנחנו מבינים, אומרים בחסידות שדברים נזכרים הם נעשים. כשאנחנו נזכרים וחיים את הפורים, קוראים מגילת אסתר, שולחים משלוח מנות, נותנים מתנות לאביונים, נזכרים בנס הגדול הזה, זה נס.
ופורים יש בו דברים, במגילת אסתר היא לא תימחק, היא לא תתבטל, כי יש בה משהו מאוד מאוד גבוה. היא בעצם מציגה מצב, במגילת אסתר עצמו לא מופיע השם של אלוקים. זה נראה כמו טבע, כל מה שקורה שם הוא נראה כמו טבע. ומגילת אסתר זה אסתר אסתיר פניי, זה כאילו חושך גדול, זה מזכיר את המצב שלנו היום. חושך גדול בעולם, עולם שהוא כרגע עדיין לא, גם במדע, אלופו של עולם לא נמצא במרכז התודעה, עולם שחושבים שכל דאלים גבר, עולם של גלות. בתוך זה היה נס אדיר, לכאורה השתלשל בדרך הטבע, לכאורה היו שם סדרה של אירועים, אבל רואים את היד המכוונת, וכמובן גם אומרים, אחשוורוש, אחרית וראשית שלו, זה מדבר על קדוש ברוך הוא, יש לזה רבדים יותר עמוקים, אבל בפשט, וגם אפילו בפנימיות ברמה מסוימת, פורים משקף את העניין של הנס, שאנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא, למרות שנראה שהכל מתנהל בחוקי הטבע, אמרנו שאין טבע, יש אלוקים, אלוקים זה כיסוי של הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, זה חלק מהקדוש ברוך הוא, אבל זה כוח מצמצם שמחביא ומעלים את הקדוש ברוך הוא בתוך הטבע, מתוך כוונה שאנחנו נבחר, בחרת בטוב וחיית, אנחנו נבחר בתורה ומצוות, נבחר בגמילות חסדים, נבחר לעבוד יהודי, נבחר להתקרב לקדוש ברוך הוא. עכשיו, לימוד החסידות והפיזיקה האלוקית עוזר לנו לפקוח את העיניים. הרבי אומר, אמרנו שההבדל בין גולה לגאולה זה א' אלופו של עולם. אז הפיזיקה האלוקית עוזרת לנו חסידות. אני מעודד, והרבי מעודד כל יהודי ויהודייה ללמוד חסידות, לעשות, אדמו"ר הזקן אומר שקביעות בזמן זה קביעות בנפש. אנחנו צריכים לנסות פעם בשבוע אם אפשר ללמוד חסידות, כי זה מעורר את הנפש, ונותן לנו חיות בקיום התורה ומצוות, ונותן לנו הסבר מאוד עמוק, להבין כמה יקר יהודי בעיני הקדוש ברוך הוא, כמה יקר המאבק הזה כל יום, שאני מנסה, כמיטב יכולתי להתקרב לקדוש ברוך הוא, אני מנסה להניח תפילין, לא הצלחתי היום, אני לא אומר לעצמי שאני לא בסדר, אפילו שקיבלתי החלטה שאני רוצה להניח תפילין, אני אומר לעצמי יש מאבק, נפש הבהמית היום מתגברה קצת, מחר נפש האלוקית תגבר ותצליח לכפות את הנפש הבהמית להניח תפילין, וכו' וכו'. ויש המון סיפורים מרגשים על התקרבות בעם ישראל ברוך השם, שמירת שבת וגמילות חסדים ואחדות ורצון להתקרב לקדוש ברוך הוא, ורואים כל כך הרבה ניסים. אז בואו נדבר גם על הניסים. אז הניסים, שמה שקרה בפורים ומה שקורה היום, אנחנו רואים המון ניסים שקורים מסביב, המון סיפורים גם של המלחמה, של המון ניסים שקרו ושקורים ושיקרו בעזרת השם. אז אנחנו מבינים שהעולם לא מתנהל לפי דרך של טבע, למרות שהקדוש ברוך הוא אוהב לקיים את העולם כאילו שהוא מתנהל בחוקים טבעיים, אבל מי נמצא מעל הטבע ומי מתלבש בתוך הטבע? הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, בניו בחיריו, רוצה להוביל את העולם לגאולה, והמצב היום כאשר עם ישראל מתאחד כאיש אחד בלב אחד, שעם ישראל רוצה להתקרב לתורה ומצוות יותר ויותר, מבין שהכוח שלנו והאחדות שלנו קשורה בתורה ומצוות, אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא, יהודי יש לו נשמה אלוקית, זה משהו מיוחד, ולכן אנחנו מבינים שהעולם לא מתנהל לפי טבע, שיהודי הוא מעל הטבע, ואנחנו מתחילים לחיות ועכשיו לפקוח, אני רוצה לסיים ברעיון הזה של לפקוח את העיניים ולראות שהגאולה כבר כאן, דרך הפיזיקה האלוקית גם כן, דיברתי זה גם בפעמים קודמות וחלק מהשיחות, אבל בעצם המסר הוא היום פורים, שיהיה חג משמעותי ומשמח לכל עם ישראל, ושחרור של השבויים וריפוי של החולים וניצחון גדול לעם ישראל. אבל ביום הזה המיוחד של פורים, א', זה מדגיש לנו את האחדות שלנו, ב', אנחנו רואים ניסים מסביבנו, אנחנו מבינים שעם ישראל הוא מעל הטבע, אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא עצם זה שהוא מהווה את העולם, ונראה לנו שהעולם מתקיים כטבע, גם זה סוג של נס, זה מחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית. הקדוש ברוך הוא פשוט אב רחמן, אז הוא רוצה שכשאני אקום בבוקר אני אראה שהזקן שלי נראה פחות או יותר אותו דבר כמו אתמול, וכשאני אקום בבוקר יהיה לי זמן מסוים להניח תפילין, והיום לרוץ לקרוא את המגילה. אוקיי, כי זה עולם שיותר נוח והוא מסודר, אבל הקדוש ברוך הוא זה שמהווה כל רגע את התמונות, ובשבילו כמו נס פורים, שהיה נס מעל הטבע,
מלובש בדרך הטבע, אבל נס מעל הטבע, איך התהפך מצב שחס שלום עם ישראל היה בסכנה מאוד גדולה, זה מה שקרה גם עכשיו. עם ישראל היה בסכנה גדולה, וזה התהפך ברגע אחד, כמובן עם מאמצים של עם ישראל והרבה עזרה מלמעלה, אבל ראינו מצב בפורים וגם עכשיו, שעם ישראל לא מתנהל לפי הטבע, ושכשהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות נס לעם ישראל, אז הוא עושה, זה כחומר ביד היוצר. נסיים אולי במה שהרבי אומר לנו, על העניין של גלות, גולה וגאולה, שההבדל בין גולה לגאולה זה א' אלופו של עולם, ולימוד החסידות, הוא מה שעוזר לנו במובן מסוים להכין את התודעה שלנו ולפקוח את העיניים, לראות את אלופו של עולם, לראות שהכל בהשגחה פרטית, לראות שאנחנו בניו בחיריו של הקדוש ברוך הוא, לראות שהעולם הולך לקראת גאולה, להכין את עצמנו לגאולה. גאולה זה מצב שבו בעצם אמרנו שכל העולם, גם הגויים ובוודאי עם ישראל, יפקחו את העיניים, נפקח את העיניים ואנחנו נראה את הקדוש ברוך הוא בכל מקום, בכל היבט של החיים שלנו. אז אני אסיים רק בזה. נתתי משל, שוב, לימוד של החסידות הוא הכי עוזר לנו בעצם לפקוח את העיניים ולהחזיר את אלופו של עולם לתוך התודעה שלנו, לתוך חיים שיש בהם תורה ומצוות והבנה יותר עמוקה, שאנחנו כבר ממש בתחילת גאולה, אנחנו צריכים רק לפקוח את העיניים, להחזיר את אלופו של עולם, לראות שהקדוש ברוך הוא איתנו בכל דקה ודקה. אומר הבעל שם טוב הקדוש שאפילו בדל עשב, או גבעול של עשב לא זז ביער, אפילו בקצה של העולם, בלי שיש מלאך מעליו שפוקד עליו שהוא יזוז או שהוא יצמח. זאת אומרת, כל מושגח בעולם שלנו. נתתי את המשל, מה זה לפקוח את העיניים ולראות שהגאולה כבר כאן דרך הפיזיקה האלוקית, וכמובן דרך לימוד החסידות זה עוד יותר. אדם הולך בחורשה ביום קיץ יפה, ויש פרפרים ופרחים ועצים והכל יפה, רק שיש לו משקפי שמש מאוד כהות, הוא לא רואה את זה. זה כמו משל למשקפיים של הגלות שלנו. פיזיקה אלוקית בעצם עוזרת לנו להסיר אחרי לימוד החסידות, במקביל לימוד החסידות שהיא הדבר העיקרי, פיזיקה אלוקית עוזרת לנו להוריד את זה עוד יותר לשכל שלנו, שנתפוס את זה, את מה שהחסידות מלמדת אותנו, מה שהתורה, תורת אמת הנצחית מלמדת אותנו. אז עוזר לנו קצת. אז מה הפיזיקה האלוקית באה ואומרת? זה המשך ללימוד החסידות. היא אומרת, בואו נסיר את המשקפיים השחורות האלה של הגלות, בואו נחזיר את אלופו של עולם למרכז התודעה שלנו. איך עושים את זה? אז אני נוגע בזה, דיברתי על זה פעמים קודמות, אני רק נוגע בזה לסכם את השיחה הנפלאה הזאת, שבעצם יש לנו כמה הנחות, הם לא שלנו אגב, הם יותר של הגויים, אבל אנחנו אור לגויים, והפיזיקה האלוקית של עם ישראל, במובן מסוים, שהיא המשך של החסידות, פוקחת את העיניים לעם ישראל ולכל העולם. אז ההנחה שהיא לא שלנו, היא של המדע הישן, במובן מסוים מדע יותר גוי, למרות שאיינשטיין יהודי והאמין בקדוש ברוך הוא, אבל התפיסה היא תפיסה קצת לא ממש יהודית. אז מה התפיסה הזאת אומרת? אני מסתכל על השולחן ואני אומר, זה עשוי מחומר. ושואלים אותי מה זה עשוי, אני אומר, זה עשוי מאטומים. ואז שואלים אותי, רגע, ואתה ראית האטומים? אני אומר, לא. אז שואלים אותי, אז למה אתה אומר שזה עשוי מאטומים? אני אומר, כי זה מה שמונח לי בעצם מהמדע הגוי הזה, שכל מה שהוא רואה זה טבע, אין לו מקום למשהו יותר גבוה, אז זה מה שאני חושב שקיים. אבל אם הכל עשוי מאטומים, איפה אלופו של עולם? הוצאתי את אלופו של עולם, זה הבעיה עם המדע הישן. לכן אנחנו בכזאת גלות, והפיזיקה האלוקית שוברת את המצב הישן הזה, ונותנת לאור אלוקי חזק לבקוע לתוך העולם שלנו, לתוך התודעה שלנו, לתוך העולם. אז העולם הזה לא עשוי מחומר. אמרנו שאפילו אם יש, אפילו האטומים, בין תמונה לתמונה נמסים, ומה שמהווה אותם וזוכר אותם, ולא רק את האטומים, כל החלקיקים והגשמיות וכו', זמן, מרחב, מסה ואנרגיה, מהווה על ידי הקדוש ברוך הוא, על ידי העיקרון העל הזה. זאת אומרת, עוד כך וכך שנים, העולם מתקדם מאוד מהר, ילדה אולי בגן, אולי ילד בבית ספר, יסתכל, ילד בתלמוד תורה, ילד יהודי בתלמוד תורה, ילד יהודי בבית ספר, שבעזרת השם לומדים יותר ויותר גם על דברים של יהדות שמקרבים אותנו ופותחים את הלב שלנו, נותנים לנו הבנה קצת על עניינים של יראת שמיים. אמרנו כולנו אחד וכולנו קשורים לקדוש ברוך הוא. זה זכות של כולנו לדעת ולהתקרב לקדוש ברוך הוא בעזרת השם. אז בכל אופן נניח ילד בתלמוד תורה מסתכל, דרך אגב גם ילד גוי בעוד זמן לא ארוך, תשאל אותו ממה זה עשוי, יגיד לך
זה עשוי מכוח אלוקי או מעקרון על הזה שמעוות, זה טריליון של פעמים בשנייה. זה להתחיל להסיר את המשקפיים. מסתכל, הולך בעולם, אני אומר, זה לא עשוי מחומר, זה עשוי מכוח אלוקי שמעוות את זה. צריך לתקוע את הדעת שלי בלימוד חסידות הרבה, אפשר, אחרי זה גם פיזיקה אלוקית עוזרת קצת, ואז אני מבין שזה כוח אלוקי שמעוות את זה, זה בכלל לא חומר. דבר שני, אנחנו חושבים, שוב, לא שלנו, הנחה ישנה של המדע הישן הגוי, שהעולם מתנהל בסיבה ותוצאה אקראיים. אני חושב שאם חס ושלום הייתה תאונת דרכים, זה היה בגלל שהכתם שמן על הכביש, מה פתאום? יש מכונית שעברה דרך הכתם שמן ולא קרה לה שום דבר. יש שני יהודים שהיו במכונית, אחד מהם חס ושלום נכנס לבית רפואה והתפללו עליו, והוא עשה תשובה, ואולי כתבו באגרות הקודש לרבי, והוא השתחרר. יהודי שני היה באותו רכב, קיבל שריטה בכתף, חבשו אותו, הלך הביתה. אפשר להסביר את זה בכל מיני דרכים, אבל למשל, בא ואומר, רגע, העולם לא מתנהל בצורה של סיבה ותוצאה אקראית, בכלל, אלא יש השגחה פרטית, ואמרנו עקרון מוסרי, אולי אותו יהודי שרק קיבל שריטה בכתף, אין איתנו יודע עד מה, אבל אני רק עושה השערה, שבוודאי אפשר לומר שכיוון שהעקרון המוסרי של הקדוש ברוך הוא מאוד משמעותי בעולם, יכול להיות שאותו יהודי לא היה צריך עכשיו להיכנס לבית רפואה. יכול להיות שהתשובה שלו הייתה מספיקה רק מזה שקיבל שריטה בכתף, והיהודי השני היה זקוק כנראה או לעשות תשובה או להשפיע על יהודים שם. יש איזושהי סיבה יותר עמוקה, זה לא הכתם שמן על הכביש. אז ההנחה השנייה, והעולם לא נוצר כתוצאה ממפץ גדול אקראי, זה כבר שללנו. לא יכול היה להיווצר על ידי מפץ אקראי. כי אין סיבה ותוצאה, והיוד מהווה את הכל מהאל יש, ובכלל העולם כל הזמן נמס, אז מה המשמעות של אירוע כזה או אחר שגם לא יכול היה להתקיים? אז העולם לא מתקיים מסיבה ותוצאה חומרניים, אקראיים. העולם הוא השגחה פרטית. כל דבר שקורה בחיים שלנו זה השגחה פרטית. בעל שם טוב הקדוש אומר שיהודי צריך לדעת שכל מה שקורה לו בחיים זה בהשגחה פרטית, ולא רק זה, צריך לשאול את עצמו למה הקדוש ברוך הוא שטוב ומטיב, סידר לי את הפגישה הזאת עם עוד יהודי. זה לא במקרה, חייב להיות משהו, תועלת, ששנינו נתרומם כתוצאה מהפגישה הזאת. כלומר, זה כן אומר ששני יהודים נפגשים, צריכה לצמוח מזה תועלת רוחנית וגשמית. הכל קורה בהשגחה פרטית. דבר נוסף, העקרון המוסרי, הבחירות המוסריות שלנו מאוד משמעותיות. הן משפיעות על העתיד שלנו, הן מקרבות העולם לגאולה. אז אני כבר מתחיל להסתכל והרבה יותר בתשומת לב, לדעת שהבחירות שלי מאוד משמעותיות. ודבר אחרון זה העניין של הגאולה, שהקדוש ברוך הוא תכנן את הכל מהסוף להתחלה. זה כמו ה-Waze, כשאדם נוסע לכיוון מסוים, ואולי מישהו נכנס ונוסע ברכב, הוא הולך לישון, והוא לוקח את זה למקום אחר, נניח אשתו נוהגת ברכב, והיא חושבת שהם נוסעים למקום שהם גרו שם פעם. אז ה-Waze מתחיל להשתולל, הוא מתקן, מחשב מסלול מחדש. זה מה שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו כל הזמן. עם ישראל בוודאי, בניו בחירה, ועם כל העולם. מחשב את המסלול כדי להוליך את עם ישראל בראש ובראשונה ואת האנושות לכיוון של גאולה. אז אני מסכם, אנחנו דיברנו היום על פורים, שיהיה משמח גם לכל הפצועים ולכל החולים ולכל החיילים האמיצים שנלחמים היום במסירות נפש, בחירוף נפש, שיהיה ניצחון גדול לעם ישראל, שיהיה ריפוי לכל החולים, שיהיה שחרור מיידי של כל השבויים, אפילו בדרך נס, וללא פגע בכלל, בעזרת השם, אמן כן יהי רצון. אבל בזמן פורים המשמח הזה, והמחזק הזה, אנחנו רואים את החשיבות של אחדות בעם ישראל. אנחנו רואים את העניין של ניסים. אנחנו מבינים את העניין של גאולה. אנחנו מבינים שהכל מושגח, ושהכל מוביל לגאולה. ולכן אנחנו בתפילה עמוקה, שוב להצלחת כוחות הביטחון וצה"ל, ניצחון מלא של עם ישראל, תקף מיד, סיום המלחמה בניצחון ובביטחון מלא לעם ישראל, ריפוי של הפצועים, שחרור של השבויים, דעה נכונה לראשי עם ישראל, כיצד להוליך את הדבר הזה בצורה הטובה ביותר לעם ישראל, ושאנחנו נצליח להתקרב כאיש אחד בלב אחד, לחיות באחדות, לאהוב אחד את השני, לראות את הדברים הטובים אחד אצל השני, מעבר למחלוקות. אנחנו עם אחד, בארץ אחת, עם נפש אלוקית, שהיא חלק אלוקא ממעל, ולהתקרב לקדוש ברוך הוא כמה שאפשר, להרבות בתורה ומצוות, לעודד אחד את השני, ללמוד חסידות, והפיזיקה אלוקית עוזרת לנו, היא מסבירה לנו שעם ישראל יש לו מקום מיוחד מאוד בעולם, אנחנו אור לגויים,
הגאולה כבר כאן, אנחנו צריכים לפקוח את העיניים ולראות שהגאולה כבר כאן על ידי לימוד חסידות, וגם על ידי הגילויים המרעישים האלה של הפיזיקה האלוקית. אז שיהיה חג פורים משמח לעם ישראל, שיוביל אותנו לאחדות, לניסים ולגאולה. אמן כן יהיה רצון.